אז אני רוצה להגיד קודם כל ערב טוב לרב דניאל אסור. הרב דניאל אסור, מה שלומך? ערב טוב לך, דניאל היקר. אז חברים, קודם כל תתחילו לשתף את הסרטון, תתחילו לשתף, לשתף, לשתף עכשיו. ואני, הרב דניאל אסור דיבר איתי, מדבר איתי כמעט כל יום, אנחנו מנהלים שיחות, והרב דניאל משתף אותי בהרבה הרבה דברים שהוא נחשף אליהם, שהוא מגלה, שהוא חווה ביום יום שלו. ועם כל הדבר הזה אפשר לדעת שהרב דניאל אסור צדיק, כי אין בו פחד, יש בו רק דבר אחד, הוא מאמין בלהוציא את האמת החוצה. למה? כי זוהי תכליתנו, לא רק תכליתו, תכליתנו של כולנו. ברגע שאנחנו יודעים את האמת, צריכים להשיח את האמת. אז הרב דניאל, הבמה לרשותך, ואני אשמח שתספר גם את הסיפור שסיפרת לנו עם האלה שהתקשרו אליך, ומה זה בגץ, ומה זה בנימין נתניהו, ואני אשמח מאוד שבאמת הגיע הזמן, אני חושב שהציבור ידע בדיוק מה קורה מתחת לרדאר של התקשורת, ומתחת לרדאר הזה שקוראים לו ממשלה. דניאל, ברשותך, ל"ג בעומר היום, אני הייתי רוצה להתחיל עם רבי שמעון בר יוחאי. אשריך, כמו שצריך, אני איתך. אתה יודע, אחד מהסמלים של הבונים החופשיים זה דרגה 33. לנו יש כוח עוצמתי מאוד כנגד ה-33 של ל"ג בעומר. ל"ג זה 33. אבל הל"ג שלנו זה גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. רבי שמעון בר יוחאי הוא בעצם ניצוץ נשמת משה רבנו עליו השלום, שבא לתת לנו את תורת הסוד. ורבי שמעון בר יוחאי, איך אומרת הגמרא, כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק. מה זה שעת הדחק? שעת הדחק, בשעת שישראל יושבת על המשבר, בגלל שכנסת ישראל, כן, הצירים הולכים ומתגברים, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. מה זה כדאי הוא רבי שמעון? כתוב שרבי שמעון, דורו של רבי שמעון בר יוחאי, כולו מזומן לעולם הבא. למה? מכיוון שרבי שמעון בר יוחאי הציל את כל דורו. והספר הזוהר שהוא כתב, למעשה בהי ספרה יפקון מן גלותה ברחמים, הגאולה תהיה בעזרת השם ברחמים בזכות רבי שמעון בר יוחאי. בזכות ספר הזוהר שהוא כתב. נכון, את זה גם אני ראיתי, אמת. הרמח"ל כותב בספר אדיר במרום, שספר באמת אדיר במרום, הוא כותב שרבי שמעון בר יוחאי בנה תיבה. בנה תיבה, והתיבה הזאת, כמו תיבת נוח, של, אבל היא תיבה של אחרית הימים, מפני מבול הכפירה. וכל מי שנכנס לתיבה ולמילים ולאותיות ולתיבות של הזוהר, בסופו של דבר הוא ניצול באחרית הימים, והגאולה תבוא לו ברחמים. זה התיבה שבנה רבי שמעון בר יוחאי. בהי ספרה יפקון מגלותה ברחמים. עכשיו, בואו רק לרגע נאמר, כשאנחנו מדברים על סדר עולמי חדש, אנחנו יודעים שמדובר על רומא, כן, מלכות רומא הפגנית, שמאמינה בלוסיפר, שלמעשה חוזרת ולוקחת, taking over, מה שנקרא Christianity. היא לקחה, היא כבר, היא כבשה את הוותיקן. אבל בואו נזכור לרגע את ההיסטוריה שלנו, יש לנו היסטוריה. רבי שמעון בר יוחאי יושב עם רבי יהודה הילאי ועם רבי יוסי, וזה מופיע בגמרא במסכת שבת בדף למד ג', דף 33. שימו לב למספרים האלה. ושם מתנהלת שיחה. אז השיחה שמתנהלת בשלושת תלמידי חכמים נשמעת על ידי עוד בן גרים, יהודה בן גרים, ששומע, מקשיב לשיחה הזאת. ובא הרב יהודה הילאי ואומר, מה נעים מעשיהם של אומה הזו? הוא בא ומשבח את מלכות רומי, בנו קשרים, בנו מרחצאות, בנו שווקים.
רבי יוסי שותק. רבי שמעון בר יוחאי מגנה, אומר כל מה שעל עצמה, הרי כל חסד דעבדין וגרמי הוא עבדין, כל חסד שעושים אומות העולם לעצמה הם עושים. בנו קשרים לגבות בהם מס, בנו מרחצאות לעדן בהם גופם, בנו שבטים להושיב בהם זונות. ולדם בעצם הכל הכל זה אגואיזם טהור, זה לא בשביל ישובו של עולם. הוויכוח הזה נשמע, רבי יהודה בן גרים הלך וסיפר מביתו, הדברים נשמעו למלכות ומלכות רומי הרשעה, והם גזרו רבי יהודה אילאי שאילה ושיבח מלכות רומי, יתעלה ויהיה ראש המדברים בכל מקום. רבי יוסי ששמע בגנותה של רומי ושתק, יגלה לציפורי, הוא יוצא לגלות. רבי שמעון בר יוחאי שגינה את מלכות רומי, יערק. כך נגזרה גזירת מוות על ידי מלכות רומא הרשעה, על ידי הסדר העולמי, מי שמחולל להם את הסדר העולמי, זאת אותה אידיאולוגיה, כן, אבל פשוט אז היה הסדר העולמי ישן, עכשיו הסדר העולמי חדש, מלכות רומי שכבשה את כל העולם כולו, כן. והוא נרדף על חייו ונאלץ לברוח למערה ולהכין אורו של משיח את הספר שהגאולה תהיה בו ובזכותו ברחמים. זה נוגע לנו? ודאי, כי בשורש אבותינו, אבות אבותינו, מעשה אבות סימן לבנים, כבר הכניעו את הסדר העולמי בשורש הדברים. רבי שמעון בר יוחאי כבר הכניע את הסדר העולמי, והנה אנחנו היום נמצאים פה, וכפי שאמרתי גם משה רבנו, כפי אמרתי, זה רבי שמעון בר יוחאי הוא ניצוץ נשמת משה רבנו שבא לתת את תורת הסוד, כי משה רבנו נתן את תורת הנגלה, אבל בא השביעי ונותן את תורת הסוד. על כל פנים, באחרית הימים אמרנו שמשה רבנו הוא הגואל, כי הוא בעצם המתחיל במצווה אומרים לו גמור, הוא התחיל את הגאולה הראשונה ביציאת מצרים והוא לא גמר אותה, אז לכן המתחיל במצווה אומרים לו גמור, מה שהיה הוא שיהיה, ראשי תיבות משה, ואהיה אשר אהיה, וזה חותמו של הקדוש ברוך הוא, לכן משה הוא הגואל הראשון ומשה הוא הגואל האחרון. ולמעשה עוד פעם אנחנו רואים שזה קשור לרשב"י, כי הוא בעצם ניצוץ נשמת משה, ולעתיד לבוא הוא זה שעתיד להכניע את מי שיעמוד בראש הסדר העולמי, שזה האפיפיור השחור באחרית הימים בוותיקן, שעומד בראש פירמידת הכוח של הסדר העולמי החדש. רק תראו כמה דברים קשורים וכמה דברים הם אחוזים זה בזה. השנה לא יכולנו כל כך לעשות מדורות, כשעושים מדורה מקבל קנה של 14,000 שקל. אתמול עצרו אותי הרב בגלל שעליתי לקבר, מה זה, זה יותר מזה. אני רוצה להדגיש לפניכם דבר אחד. אנחנו נמצאים היום גם בספירת העומר, ואתם יודעים, מיד אחרי, ספרתם לכם מחרת השבת, שבע שבתות תמימות תהיינה. כן. שבע שבתות תמימות, וכמובן, ביום החמישים זה יום מתן תורה. מיד אחרי ממחרת השבת, אחרי החג ראשון של פסח, אנחנו מקריבים את קורבן העומר, אבל הוא מסעורים, שזה מאכל בהמה. ואנחנו סופרים את העומר, שבעה שבועות, שבע כפול שבע, זה טבע כפול טבע, ואז מגיעים ליום החמישים שהוא המעל הטבע, שהוא השמונה של כל השביעיות. יום החמישים הוא השמונה של כל שבע כפול שבע, זה טבע כפול טבע. המחזוריות בטבע היא מספר שבע, אבל שמונה זה מעל הטבע, זה כמו ברית מילה, זה כמו חנוכה, נס חנוכה. זה השמונה של כל השביעיות, ולכן יום החמישים זה גם כן בגימטריה זה צי ים, כי המצרים לא יכולים להיכנס לים, הם לא יכולים להיכנס למעל הטבע,
הם טובים מעל הטבע, כי הם מאמינים רק בטבע. אין להם דרכים מעל הטבע. הם מאמינים שהכל דיטרמיניסטי, המערכת סגורה ומוחלטת רק של כוכבים ומזלות, ואין שליטה על-טבעית של אלוקים בתוך הבריאה. הוויה לא מהווה את הכל מבחינתם, והוא לא נוכח, אבל לכן מבחינתם זה הכל טבע, ולכן אם זה הכל טבע, אז אפשר להיות רק במידה, שזה מידה, בגימטריה, בלי היוד זה יוצא 49. הם יכולים להיות רק במידה, אבל הם לא יכולים להיות מעל המידה ב-50, להיכנס לים. כי הים, זה רק עם ישראל יכול להיכנס לים. רק עם ישראל שמקבל תורה ביום ה-50, יכול גם כן להיכנס לים כהכנה, כדי להתאר וכדי לקבל תורה אחר כך. התורה גם כן נמשלה למים, אוי כל צמא לכו למים, כן, יש פסוקים רבים, תורתי עזב ובאר מים חיים לחצוב להם בורות, בארות נשברים אשר לא יכילו המים. התורה נמשלה למים, לכן המצרים באו למנוע את קבלת התורה, בעצם זה שהם רוצים להחזיר את עם ישראל לעבדות מצרים, או להתנקם מהם, אז הם בעצם מונעים את קבלת התורה, לכן יבואו המים שנמשלו לתורה ויפרעו מהמצרים, שבאים למנוע את קבלת התורה שנמשלה למים, או כל צמא לכו למים. אז הם טובים במים. הנקודה היא שמה שצריך לומר זה ככל שאנחנו עולים במדרגות הספירה, ספירה, כעומר, סופרים וסופרים וסופרים, מגיעים עד ליום ה-50 ושם מקריבים עוד פעם קורבן לחם, אבל הלחם הזה, כן, שוב פעם, זה קורבן העומר, אבל הלחם הזה, שני הלחם, מחיטים. מאכל אדם, ולא מאכל בהמה. מה שקורה זה שכאילו במהלך הספירה, דרגת בהמה לדרגת אדם. אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם. אבל השאלה היא, מה הופך אותנו להיות אדם? האם רק זה שאנחנו סופרים, רק הציווי האלוקי הזה שלנו? בעצם הספירה, התשובה היא גם הציפייה. אנחנו מצפים לרגע, לחוויה של החיבור עם האלוקות. להתגלות האלוקית, למעמד. אז עצם הציפייה לגאולה היא זו שיוצרת איזושהי אחדות בעם. ברגע שבמעמד הר סיני, מה כתוב שם? ויחן שם ישראל כאיש אחד, כן, ויחן שם ישראל, אז אומרים חז"ל, למה זה נאמר בלשון יחיד? ויחן שם ישראל. ויחנו שם עם ישראל, כן? ויחן שם ישראל, אומרים חז"ל, כאיש אחד בלב אחד. מה זאת אומרת? הספירה וההתקדשות וההתהרות וקיום המצווה האלוקית והמטרה המשותפת והציפייה לגאולה הופכת אותנו לאחד, האחדות פה. היא בעצם השלמות שאנחנו מגיעים אליה ביום ה-50. אנחנו סופרים וסופרים וסופרים, אנחנו הופכים להיות מפרודים למחוברים, למאוחדים, אבל מאוחדים סביב מה? סביב ה-DNA האלוקי. סביב ה-DNA הרוחני שלנו. חברים, הרב. סביב התורה, סביב מתן תורה. ה-DNA, היום שמעתי משהו על ה-DNA מאוד יפה. היום שמעתי משהו שקשור ל-DNA מאוד יפה. הרי ה-DNA זה שתי קווים, שבעצם הם מסובבים, ויש עליו טפסים, נכון? ה-DNA המקורי שלנו הוא ישר. עכשיו, הוא מפותל, כי הנחש הוא מפותל, והיום אנחנו חיים על פי הנחש, ואז זה כאילו נותן לנו את המציאות, שמציאות הנחש זו המציאות שלנו. אנחנו צריכים להגיע לתיקון, זאת אומרת ליישר את שתי הקווים האלה ולהיות ישר אל, בגלל זה אנחנו נקראים ישראל. ישראל מלשון ישר אל. אני אגיד לך הדבר נוסף, אם כבר הזכרת את זה, יש מחקר של סדק דווקא מוכן וייטמן, על ידי איזשהו פרופסור דתי, לא זוכר את שמו כרגע, אבל הוא חקר את ה-DNA, גם בבעלי חיים וגם בכל בבני אדם, והוא קילה דבר מעניין. הרי זה שני קפיצים מקבילים, ובאמצע יש סולמות שמחברים ביניהם. הוא שואל את עצמו, אם אני אחתוך את נקודות החיבור, את הסולמות האלה, את השלבים של הסולם, אז איזה שלבים חיוני לחתוך אותם כדי להרוג את ה-DNA? מה, על מה? הוא גילה שרק אם הוא יחתוך, שים לב, את השלב העשירי,
ואחרי זה את השלב החמישי, ואחרי זה את השלב השישי, ושוב פעם את השלב החמישי, רק אז ה-DNA ימות. כל השלבים האחרים לא חשובים. אם יחתוך אותם, ה-DNA לא ימות. רק את ה-Y, K, V, K. זאת אומרת, כשאתה מחיה את כולם, שם הוויה אפילו בתוך ה-DNA שלנו. זה תגלית ש... אבל כן, זה מדהים לחשוב על זה רגע. תחשבו רגע, אם אתם מיישרים את ה-DNA, את שתי החוטים האלה שבעצם שהם מתפתלים כמו נחש, והם גורמים לנו להאמין במציאות הנחש, שזה יצר הרע כל העולם הזה, כן? כשהוא מתיישר, אנחנו הופכים את זה לסולם, סולם יעקב, כן? אנחנו הופכים את זה לסולם. זה מתיישר, אנחנו ישרים עם האל, וזה הופך אותנו, זה הופך את זה לסולם, אנחנו מתרוממים, אנחנו עולים בסולם הזה. טוב, אני השתמשתי במילים DNA רוחני, שכולנו נבין שיש מה שנקרא בלופרינט, את התוכנית האלוקית. כשאתה בונה בניין, אתה צריך את הבלופרינט, אתה צריך את התוכנית ההנדסית של הבניין. התוכנית ההנדסית של העולם זה התורה. אם אנחנו רוצים באמת אחדות אמיתית, היא לא יכולה להיות בעם ישראל סביב שום דבר. היא לא תתקיים. היא יכולה להתקיים באמת ולנצח, רק סביב ה-DNA הרוחני, רק סביב מתן תורה, סביב ההתגלות האלוקית ועם חיבור אל האלוקות. כי הגמרא בעצמה במסכת ברכות אומרת, שאלה עם ישראל, אנחנו מכין תפילין, מה כתוב בתפילין שלנו? שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אנחנו מייחדים אותו, אבל בתפילין דמראה אלמה, מה כתיב והוא, מה כתוב בתפילין של בעולם? ומי כעמך כי ישראל גוי אחד בארץ. אנחנו מייחדים אותו ומייחד אותנו. כוח הייחוד שלנו זה רק על ידי בורא עולם בעצמו. חד משמעי. ולכן, אם אנחנו ננסה להתאחד סביב דברים אחרים, זה יהיה אולי כוחי ועוצם ידי, אבל... וזה גם כן לא יוכל לעמוד בפני הקבל, ולא יודע מה, וכל מיני כוחות, כי לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבאות. אלה ברכב ואלה בסוסים, אומר דוד המלך, ואנחנו בשם שמזכיר המקרה ונפל, ואנחנו כמובן את הדעצמת. הכוח של עם ישראל, כוח האחדות שלו, כאשר הוא כוח אחדות אלוקי, הוא מחובר אל האלוקות, סביב זה יכולה להיות אחדות מנצחת. וזה צריך לזכור. למה אני אומר את זה? מכיוון שאני רוצה לומר לכם שהגאולה, זה בדיוק מה שרציתי לומר, שהטיפוס הזה מדרגת בהמה, מהנפש הבעמית ששולטת על הנפש האלוקית, כדי להפך את זה, ובסולם אנחנו מתארים ומתקדשים במהלך הספירה, עד שהנפש האלוקית שולטת על הנפש הבעמית, ואנחנו הופכים להיות בדרגת אדם, וראויים לקבל את התורה, כלי לקבל את התורה. אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם. כן, יש לנו צלם אלוקים. כשידוע לך, דניאל בגובה האריות, האריות לא התקרבו אליו כי הם ראו צלם אלוקים. כי הוא היה באמונה מלאה. בדיוק. אותו דבר גם אברהם בכבשן האש. בדיוק. דניאל חנניה, מישאל ועזריה. בדיוק. לא נשרפו. ברגע שיש לאדם צלם אלוקים עליו, באמת באמת, באחדות אמיתית עם הקדוש ברוך הוא, וברגע שהוא... באמת מחובר, אז כאשר עם ישראל בא ומתחבר באמת לקדוש ברוך הוא, זה מקור הכוח שלו. זה ה-DNA הרוחני הספירטואלי שהמורשת לנו מאבותינו, מאברהם, יצחק ויעקב, מדורי דורות. לכן הגאולה באמת, יש לו זכות אבות, הגאולה באמת תלויה בעם עצמו. הגאולה לא תבוא מלמעלה, היא לא תבוא מהמנהיגות, מהממשלות, לא, משם תבוא הצרה. כי בסופו של דבר הממשלות נשלטות ומסונדלות על ידי גורמים חיצוניים נוכרים, שהם עוד יותר גדולים מהשלטון עצמו, נכון. המקומי. ראש הנחש. והם בעצם, מסנדלים את השלטון המקומי, ומאלצים אותו באף לעשות דברים שאפילו הוא לא היה רוצה, או לפעמים מנצלים את האידיוטים השימושיים בתוך המערכת, או עושים עליהם מניפולציות, או מכריחים אותם ומאלצים אותם, אבל בסופו של דבר, השלטון המקומי, השלטון
אני אומר, לא, לא, לא מדבר על על המועצה, אני מדבר, לא מדבר על מדבר על על הכנסת, אני מדבר על שליטי העם הזה. הם מסונדלים על ידי ה-CFR, על ידי ממשלת הצללים העולמית, והם לא באמת מסוגלים להביא לנו את ישועה ואת הגאולה. הגאולה תבוא מהעם עצמו. סתם רק כדי שנוכל לקבל טיפה מושגים. הפוליטיקה בארץ היא בסופו של דבר מהונדסת על ידי קבוצה שנקראת הבילדרברג. 140 פוליטיקאים עולמיים שבסופו של דבר מחליטים כיצד, איך להנדס את הפוליטיקה העולמית לטובת הסדר העולמי. והם מכתיבים, מכתיבים באנשי הפוליטיקה אחרי לממשלות הקטנות בעולם, לפי ההחלטות שהם קיבלו, איך לקדם את הסדר העולמי ואיך להנחית עליהם החלטות. גם מערכת הביטחון, מערכות הביטחון השלטות נשלטות על ידי ה-CIA, שזה בעצם הזרוע הביטחונית והמבצעת של ממשלת הצללים. וגם מערכת המשפט נשלטת על ידי הקבל ועל ידי מסדר הישועים בוותיקן. האקדמיה עם התכנים והרבה פעמים במאמרים של כל מיני פרופסורים שהם מקודמים וממומנים על ידי כל מיני גורמים מהעידן החדש, האומות המאוחדות, האיחוד האירופי, כדי לקדם מזרח תיכון חדש או התערבות תרבותית בתוך ישראל. אני כבר לא מדבר על ההשפעות על משרדי ממשלה, של משרד החינוך והרווחה, של הקרן לישראל החדשה שממומנת גם כן על ידי סורוס, שכשמו כן הוא צרה צרורה, או משרד הבריאות שנשלט על ידי ה-HWO, שזה כן, ה-Health World Organization, ארגון הבריאות העולמי. כן, אם גם תשים לב לסמל של הארגון של מד"א, של הרפואה, זה נחש מתפתל על... יש לזה פירושים שונים, אבל אני לא אכנס לזה כרגע, אתה יכול גם להציג את זה, לתת לזה כאילו סימוכין כביכול מעט, אבל לא משנה, לא אכנס לסתם סימבוליות. אני אקח דוגמה קטנה של התערבות של הקרן ישראל החדשה בתוך משרד החינוך, פשוט ספריית פיג'אמה, שזה המון המון המון, מיליוני ספרים שיוצאים, אולי, וכל הספרים האלה הם בדרך כלל נסים ככה להלעיג ולהלעיב על דמויות בתנ״ך כדי להקטין ולגמד את ההילה של הקדושה של התנ״ך, כדי שהנוער יסתכל בגובה העיניים על הדמויות התנ״כיות. ובכלל, אני יודע מה, כל מוסדות השלטון בכלל הם כאלה, כך למשל את הרבנות הראשית לישראל. על ידי מי היא הוקמה? הרברט סמואל, בונה חופשי ומכת אנגליה, היית מאמין? אני יודע שהרבנות שלנו היא שקרית והכשרות שלנו היא שקרית, הכל שקרי, כי אני ראיתי, אתה יודע, הייתי מנהל אולם אירועים וראיתי בדיוק איך הרבנות שלנו עובדת, איפה שיש כסף שם יתנו לך תעודת כשרות והם לא אכפת להם אם זה כשר או לא כשר בתכלס, הכל ביזנס. אני לא רוצה להיכנס כרגע לקטנות, אני רוצה רק לומר דבר אחד, שבעצם המסקנה שאני רוצה לומר, אנחנו לא באים לתקוף פה חלילה את רשויות החוק. לא לתקוף, רק לפתוח את העיניים של הציבור, שידעו מה האמת, מה שקר, הם יחליטו לבד. לבוא ולומר, דניאל, זה לבוא ולומר, שהאילומינטי וממשלת הצללים העולמית שולטת ואוכפת באמצעות ה-CIA ובאמצעות הגורמים השונים שלה, על התקשורת, כן, מכתיבי החדשות, כן, ה-CFR, CIA מכתיב, דואגים להכתיב קצב כדי להוביל בתוך ישראל מגמות ושינוי ותמורות תרבותיות ואחרות. ואני הייתי אומר במילים פשוטות, בוודאי שלא יהודים חלילה רוצים את הדת היהודית, אבל אין ספק שכשאנחנו יודעים בגורמים האלה העולמיים שיש להם מטרה, המטרה אני יודע מה של להקים דת עולמית של לוסיפר, אז בוודאי בוודאי שהם גם ינסו להתמקד כל המהלכים שלהם, כן, בנסות למוטט את הדתות האחרות, כמו למשל את היהדות או
אפילו את הנצרות והאסלאם, אבל למוטט את הדתות האחרות כדי ליצור דת עולמית אחת של לוסיפר. אז דייר לך שהרבה חוקים פה של הפרדה, למשל, כך את העניין הזה של מותר להתקהל עד 50 איש, אבל בית כנסת? לא. עצור, בדיוק. כך למשל, איזה אברך תלמיד חכם מבוגר שנמצא באיזה בית מדרש אלמוני לבד, בלי מסכה, יושב ולומד תורה, ופתאום שוטר נכנס עם המסכה, המסכה שמצאת על הסנטר בכלל לא נמצאת על הפנים, הוא מתקרב בקרבה של, של, של חצי עד רבע מטר, ובצורה הכי כוחנית שבעולם הוא מוציא תלמיד חכם מבוגר, וכן, האכיפה, צורת האכיפה מראה לך איזה מין הוראות קיבלו האנשים. ההוראות האלה הן לא הוראות ממקור יהודי. אנחנו מכירים את ההוראות האלה ממקור אחר לגמרי. אנחנו ברור לו שאלה הוראות שבאות מחוץ לארץ, באות על ידי גורמים נוחרים, כי זה הנצ'ר, זה הטבע שלהם. איך הם נראים? הם נראים כמו... לפעמים זה נראה כמו הרייך השלישי. הפעם זה הרייך השלישי, כן, אבל הנקודה היא ככה, יש פה איזה מין מטרה להחליש את הדתות, ובעיקר הדת היהודית שהיא אם הדתות, ובעיקר, הייתי אומר, אפילו התמקדות בציבור החרדי. עכשיו תראה, זה קל במסגרת הקורונה להתמקד בציבורים שאתה בוחר לעצמך מראש. כי אם אתה עושה בדיקות דווקא בציבורים מסוימים, והבדיקות עצמם מדביקות, אז הנה יצרת, ובצורה סלקטיבית, אתה יודע, אתה יכול לפורר ככה ציבורים, או להילחם, או לשנות... את המרקם החברתי, אני רוצה לתקוף את העולם החרדי או לפורר אותו, מה הבעיה אם אפילו הבדיקות עצמם יכולות להדביק, אז אני יכול לבחור לעצמי את מי, איזה חברה לפרק, באיזה חברה לפגוע, באיזה חברה להחתים אותה תקשורתית על ידי ניפוח של, של, של נתונים בצורה לא פרופורציונלית כדי שהציבור יתפתה להאמין ובסופו של דבר גם לא יתקרב לציבורים הללו, אתה מבין? או לכן אני אומר, זה ברור אם תסתכלו יותר לא על, לא על נתניהו ולא על הכנסת ישראל שאמרתי שהם מסונדלים, מסונדלים מגמה עולמית, זה יכול לקרוא גם, גם כלפי הנצרות במקומות אחרים וגם כלפי האסלאם במקומות אחרים, כי הם רוצים בסופו של דבר למחוק את כל הדתות המונותואיסטיות ולקחת שליטה. כן, כי היהדות היא אם הדתות המונותאיסטיות. כביכול הנצרות והאסלאם נחשבות לכתף ימין, כתף שמאל, כאילו פועל יוצא של הדת המונותאיסטית הראשונה, היהדות שבעצם מובילה אותה עם החזון התנכי. אם רוצים עם חזון מתחרה, ליצור חזון חליפי, אז יש להם כל מיני, מה שנקרא, הפרד ומשול. גם אנשים, אבל הם יודעים איפה מקור הכוח. הם, למעשה כל הנקודה היא שאם לא יהיו תפילות ולא יהיו חגים ולא יהיו בריתות ולא יהיו... צריך להבין את זה, צריך להבין לאן זה מוביל. עכשיו אני רוצה לה... אפשר, הרבה אנשים יגידו את זה סליחה, כן, אבל זה אולי תיאוריה. לא, קודם כל הדת העולמית זה לא תיאוריה, כי אנחנו כבר יכולים לראות את, את האפיפיור בוותיקן, חוכו ברגוליו, שהוא מכנס... מנהיג, כל מיני מנהיגי דתות למיניהם בכיכר פיטר ומדבר על זה שכולנו בני אותו, בניו של אותו אל, גם כפי שאמרתי בעבר, גם עובדי נחשים וגם אינדיאנים וגם עובדי אלילים וגם מקטירי קטורת או מקריבי קורבנות מכל מיני סוגים ולא לא לא, אנחנו כולנו בנים של אלוקים, הוא מנסה לקדם דת עולמית אחת. עכשיו אני רוצה טיפה לתת לך איזשהו שוק קטן שהתגלה לאחרונה. ביל גייטס, הרי הוא ממציא את ה-ID 2020, כן, רשם פטנט, מסוד הפטנטים, באוקטובר או נובמבר שנה שעברה, 2019. מה הוא בעצם המציא? הוא המציא את נקודת החיסון הקוונטית להשתלה אנושית. זה נקרא נקודת חיסון קוונטית להשתלה אנושית. כן? Human implantable quantum dot micro needle, ככה זה נקרא, בקסים.
אבל השאלה היא, מה מפעיל את נקודת החיסון הקוונטית הזאת? מה? מה מפעיל את נקודת החיסון הקוונטית הזאת? מה? יש אנזים שהוא חומר כימי מיוחד, והחומר הזה נקרא, תשמע טוב, דניאל, לא תאמין. אם אתה יושב, אם אתה עומד, יושב כדי שלא תיפול מהכיסא אל הריפה או מהריפה. אני יושב, אני יושב. קוראים לזה Lucifer Rays. ראיתי את זה, ראיתי את זה, ראיתי את זה עם גיא טל. עברנו על זה, עשינו על זה שידור עם גיא טל. אני רוצה להגיד לך, אני לא, לא, אני ראיתי את, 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 את הכתבה הזאת באנגלית, פשוט מדהים, זה מבהיל. מבהיל ומפחיד, אשכרה לוסיפר רייז, וזה ב-666 משהו גם כתוב שם, וכתוב שם את ה-2020 ו-666, כאילו 006, 006, 006. כן. זאת אומרת פה, מה שאתה רואה כאן, שים לב לאותו ביל גייטס שמדבר על וקסין, אנחנו רואים את הכוונות הנסתרות שלו. מה זה לוסיפר רייז? הלוסיפר רייז זה כאילו הגזע של לוסיפר. אתה מבין מה שאני אומר? כאילו הם מתכננים, יש פה איזו הנדסה להנדס את האנושות, להנדס את הגזע הנבחר שלהם, של לוסיפר רייז. וזה מה שמפעיל, אותו חומר כימי מיוחד, הוא זה שמפעיל את נקודת החיסון הקוונטית הזאת להשתלה האנושית, והוא זה שמפעיל אותה כדי שבכלל היא תיכנס לפעולה ויהיה אפשר לקרוא את הנתונים, כן, של ה-ID2020 בנקודת החיסון הקוונטית הזאת, באמצעות איזשהו מכשיר מיוחד. אני אגיד לך למה זה מקביל מבחינתי. מבחינתי, דניאל היקר, מדובר פה על מקבילה לחלות עולם השנייה של הרייך השלישי של משמו שם זכרו היטלר, המספר על היד. אנחנו נמצאים, תבין, רק בתקופה טיפ טיפה יותר מתוחכמת. אז זה צ'יפ. 74 שנים אחרי שואת אירופה, ואנחנו עומדים לפני התמודדות עם הרייך הרביעי בפתח. ופה אני יכול לומר לך שזה המפגש האחרון בהיסטוריה עם עמלק. וכן, אנחנו, הם היום הרבה יותר מתוחכמים, הם הרבה יותר טכנוקרטים, הם הרבה יותר מתקדמים, אפילו שבעתיים ממה שהם היו בעבר, אחרת ממש ממש משומנת ומתוכננת מראש. אני תמיד מרגיש בהרצאות שלי בכל מקום שהגויים לא עובדים על המידות. הם לא ב-73-74 שנים, מהשעת אירופה ישבו לשנות את הטבע הרע שלהם כגרמנים. ולמה אני אומר כגרמנים? מכיוון שאני בפירוש מזהיר מהרייך הרביעי, ואני אומר הרייך הרביעי בפתח. יש להם את אותם אידיאולוגיות ישנות, כמובן במעטה של טכנולוגיה ובמעטה של קדמה, ותמיד תמיד אותו רעיון של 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 היטלר, של לעלות לרכבות, אבל לעלות לרכבות כדי להגיע לעתיד טוב יותר ולמחנות עבודה, אבל בסופו של דבר מעבירים למחנות השמדה. זו אותה שיטה של סיבון, של הונאה, דעת ההמונים. אותה שיטה עוברת גם היום. אלה הם אותם אידיאולוגיות ישנות שעוברו מגרמניה לארצות הברית בתקופתו של הנשיא טרומן, במבצע שנקרא פייפר קליפ ב-1955. פשוט מאוד, לקחו את אותם נאצים ולא העבירו אותם למשפטים נגד, על פשעים נגד האנושות משואת אירופה, כמו שעשו ב-1946 במשפטי נירנברג, אלא פה שינו להם את תחת שליטתו של הנשיא טרומן, את הזהות של אותם נאצים, את שמם של אותם נאצים, הביאו אותם לארצות הברית, נתנו להם פוזיציות להקים את נאסא ואת ה-CIA, וכפי שאמרתי, אתה אפילו יכול לקרוא מסמך בנאסא, כן, בעמוד 93, אפילו באתר של נאסא, איזה מין תוכניות זדון יש להם כלפי אוכלוסייה האנושית, ועם איזה תחכום, ועם איזה סוגי נשקים, וכמה, מה הם מתכננים על דילול האוכלוסייה העולמית. זה כך שזה לא אני כותב את הדברים. אם הדברים נשמעים הזויים, בבקשה, השטח נשמע הזוי. אנחנו רק מתארים את השטח ההזוי, כשאנחנו כחוקרים, כאנשים שכן יודעים. אז יש מישהי בשם דבורה, אני לא זוכר את שמה, שם המשפטה שלה, שהיא העלתה
סרטון שבו היא הוציאה את המסמך הזה מהאתר של נאס"א, ומקריאה את התוכניות זדון של מימדי שביבים, ועל ידי ודילול האוכלוסייה העולמית וכולי. אז מי שרוצה לראות את זה יכול לראות את זה. זה עדיין נמצא ביוטיוב. כל כפי שידוע לכם, אני לא יודע, אולי כן ידוע לכם, לא ידוע לכם, ישנו קטע עיתון שהתפרסם, שדברי היטלר אז בשעתו התפרסמו. ומה אמר היטלר? הוא אמר, ביחס ליהודים, אני רק ממשיך את הקו של מסדר הישועים בוותיקן. אני רוצה להדגיש את זה. שים לב, גם בכלל פרס ה-12, שאז היה אפיפיור בתקופת מלחמת העולם השנייה, מה שהיה לו להגיד, זה אלוקים נתן לנו את היטלר. כמו שנתן לנו את המן וכמו שנתן לנו את כל האחרים. כן, כן, הוא אמר, הוא בירך על היטלר. בקו של מסדר הישועים בוותיקן היה אנטישמי, אבל עד הסוף ובסך הכל היטלר המשיך את אותו קו של מסדר הישועים בוותיקן שהוא לוסיפריאני, סטני, כי בסופו של דבר הם רואים בנו את האויב האמיתי, וכמובן גם אנחנו רואים בהם את האויב האמיתי. האפיפיור השחור ברומא הוא ראש הסדר העולמי החדש. ידוע שהיטלר הוא כל כך הריץ את הכס הקדוש של רומא, הוא הריץ את הכס הקדוש של רומא, כמו הוא קרא לזה. נתנו זה כמובן הכס התמה, אבל הנה לך רבי שמעון בר יוחאי נרדף על ידי רומא, על ידי שליטי רומא, ובעצם היטלר זה בדיוק האנטיתזה, הוא הריץ את הכס הקדוש של רומא. אני רק רוצה לומר שאותם ראשים, ראשי האילומינטים ובראשם האפיפיור השחור, עם כל האידיאולוגיות שלהם, אם מישהו חוקר אותם, חוקר טוב, מהי בעצם האידיאולוגיה שלהם מבחינה מהותית, הוא יגלה את מה שצריך לגלות, שבעצם מדובר באידיאולוגיה פרעונית של מצרים העתיקה. אני מדגיש את זה, ואני חוזר על זה, ואני אומר את זה, מי שלא הבין טוב, למעשה, כל האידיאולוגיה שלהם, כל הספרות שלהם, כן, מדברים על האל המצרי, הורוס, אל השמש, ואתה יכול לראות את הסמלים של השמש, האפיפיור מחזיק איזה מראה עם ציור של שמש. הכל חוזר חזרה למצרים העתיקה, עם כישופי המצרים העתיקה הפרעונית. למה אני אומר את זה? בהר ציון, אני למדתי שם בכולל תקופה של כמעט שנה בקבר דוד המלך. היה הכולל שלי, הייתי מגיע כל בוקר, יושב ולומד שם תורה בצד הציון קבר של דוד המלך, דוד מרכנו, תוך ציפייה לגאולה, מתוך ציפייה לישועה. נחפרה שם מנהרה בהר ציון. המנהרה נחפרה על ידי נזירים מכנסיית דור מציון. ממש בהר ציון. האורך של המנהרה הזאת זה 600 מטר. הגובה שלה זה 1.85 מטר, הרוחב שלה 1.5 מטר. והשאלה היא, למה? מה הייתה המטרה? ועוד יותר יש שאלה, לא רק מדוע נחפרה המנהרה, אלא מדוע עיריית ירושלים, מדוע מוסדות השלטון, כמו משרדי ראש הממשלה, השב"כ, המשטרה, שבוודאי ידעו. כי אני יכול לומר לך שאם מישהו חופר טיפ-טיפה באזור, אז מיד מגיעים כוחות ביטחון כדי לעתור את האדם שחופר שם ארכיאולוגיה. זה מקומות שלא ניתן לחפור ארכיאולוגיה. חד משמעי, כי זה נחשב לאזור של ביטחון לאומי. והוא נתון תחת השב"כ. בוודאי שהם ידעו על זה, בעיקר אם חפרו מנהרה כל כך ארוכה, וכנראה במשך שנה או יותר, הם נחתם, הלמו את הפטישים והקונגו ולא יודע מה, אין ספק ששמעו אותם, וכמובן רשות העתיקות ידעו מזה. מדוע הם שתקו? התשובה, כשאני בא להעלות את הספקות שלי, אז אני בא ואומר, אולי הם רצו ראיות ארכיאולוגיות. כן, הם רוצו לנחס לעצמם, בוא נאמר ככה, לבטל ראיות ארכיאולוגיות שיש לעם היהודי זיקה להר כדי
to take over, כדי לקחת את ההר הזה לעצמם, כי הם רוצים להקים שם את הוותיקן מספר אחד של הדת העולמית בירושלים, יגער השם לך השטן המוכר בירושלים. יכול להיות שאולי הם רצו את האוצרות, לשים יד על האוצרות של דוד המלך, או של שלמה המלך, או חזקיהו מלך יהודה, או של מלכי יהודה, כי יש שם גם עוד מינה, עוד מערת גבורה אחת של שישה מלכי בית דוד ויהוידע הכהן, מעבר למערה החשובה, מערת הגבורה של דוד המלך, חזקיהו המלך, ודוד המלך, שלמה המלך, שקבורים יחד. אבל אני מעריך שזה הרבה מעבר לזה. ולכן אני מספר לכם על זה. אני מניח שהם דווקא רצו לשים יד על העצמות של מלכי יהודה הצדיקים, מזרע דוד המלך, כדי לזהות את ה-DNA דניאל. אתה יודע מה הם מחפשים? מה? דם. הם מחפשים לראות, הרי אתה, אנחנו לא יודעים הרי כביכול, לא יודעים היום מי מיוחס לדוד המלך, מי לא מיוחס לדוד המלך. הם מחפשים את ה-DNA של המשיח. הם מחפשים את המשיח. הם רוצים לדעת מה ה-DNA, ולפי זה לחפש, אתה יודע, פרעו מלך מצרים נורא נבהל. הוא ראה בכוכבים שעתיד משיחם של ישראל להיוולד. ולכן הוא גזר גזירה, כל הבן הילוד, היורה השליחו. הלו, אוקיי. גילו לאוכלוסייה העולמית. גילו לאוכלוסייה. זה לא התחיל עכשיו. פרעו התחיל עם זה. זאת אומרת, אם לחפש את אותו משיח, הם מחפשים את ה-DNA של משיח בן דוד. למה? עכשיו עם כל הבדיקות למיניהם, עם כל השביבים למיניהם, הם יכולים לבדוק. הם יכולים, גם עכשיו יש גם אפשרות בראשון לחמישי, עבר חוק, שאתה יודע, שאפשר לבצע ניסויים רפואיים בכפייה על כל אדם, כן? אז אפשר פשוט לעשות בדיקות ולחפש את ה-DNA, לחפש את הטראק ומסעיה, זה מה שהם רוצים, לחפש את המשיח. למה? למה? כדי לקחת אותו, לנהל אותו. ושהוא בעצם ינהיג תחת שמו בכל העולם. אבל ההנהגה תהיה שלהם ולא של הבורא. זאת הנקודה. הנקודה היא שהם מפחדים. המצרים פרו, שכל הבן הילוד היום השליחו, והתורה סיפרה לנו את ה... לא סיפרה לנו שהוא סיפור שהוא נטול משמעות, או שהוא שקשור רק לעבר ההיסטורי שלנו. כי צריך לדעת, יש פה יסוד אחד שחייבים לחזור עליו ולשלם אותו טוב. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת. חד משמעית. אני רואה את זה. מה שהיה הוא שיהיה. שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. זכרו ימות עולם, בינו שנות דור ודור. שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. הנביא מיכה אומר בפרק ז', פסוק ט"ו, הוא כותב, כי אם צאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, יראו גויים ויבושו מכל גבורתם. ישימו יד על פה, אוזניהם תחרשנה, ילחכו עפר כזוחלי ארץ, כנחש כזוחלי ארץ, ירגזו מסגרותיהם אל השם אלוקנו, יפחדו ויראו ממכה. מה הפשט? מה זה קימץ אתך מארץ מצרים, הרי נפלאות? אנחנו רוצים לדעת מה יקרה, אנחנו יודעים שהיסוד הוא להסתכל חזרה אחורנית, כי אתה מתמודד עם אותם כוחות, אתה מתמודד עם מסדר הישועים בוותיקן, כפי שאמרתי, שהוא בעצם... עם אותה אידיאולוגיה פרעונית מצרית שרודף בדיוק את אותו עם, את אותה אידיאולוגיה, ולמעשה מנסה להכניס את העולם כולו לעבדות, אבל בעיקר את השורש, את היהודים, בעיקר את היהודים. כמובן מצרים רצתה לשלוט בכל העולם כולו, פירמידת הכוח של מצרים, המטרה הייתה להיות ראש הפירמידה, לא רק על היהודים, הם העבדים הישירים. השאר, נכון, כל האומות הן אומות תחת מצרים, האומה, אבל היהודים הם המשועבדים העיקריים פה. אני רוצה גם להזכיר לכם שחז"ל מספרים לנו על פרעה מלך מצרים שהוא הצטרע, הוא היה מצורע. ומה הוא עשה? כדי להיחלץ עם מחלת הצרה, הוא השתמש בדם של תינוקות. כדי למרוח על הבשר, שככה אומרים חז"ל. אומרים שאפשר להכין סם הכי טוב בעולם מדם של תינוקות.
לכן... שכחתי איך קוראים לסם הזה שהם משתמשים בו. גם שחקני הוליווד ונדב... כן, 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 הם כולם משתמשים בסם הזה. ועוד כמה שחקני, ועוד הרבה שחקני הוליווד, והרבה זמרים למיניהם כדי לראות צעירים השאלו מנאטי וכל מיני... כן, כן, כן. משתמשים בתכשירים האלה שהם קוראים בדם של ילדים על מנת לראות צעירים יותר. אני רק, בוא נאמר ככה, אני רציתי רק לראות את המקבילה למצרים, שזה בסופו של דבר אנחנו מגיעים לאותם מקומות, לאותם מבואות, כדי שאנחנו כולנו נתעורר ונבין שמי שהאמין ביציאת מצרים, סיפור יציאת מצרים, הוא זה שיזכה לעתיד לבוא גם כן לזכות לגאולה העתידה. מי שלא מאמין סיפור יציאת מצרים, ומי שלא קיבל את... מתחבר במעמד הר סיני, אז אין לו התחברות. גם היום אנחנו מתחברים, אנחנו מתחברים לסדר האלוקי החדש, אנחנו מתחברים למלכות שמיים, אנחנו מתחברים לציפייה לישועה, לציפייה לגאולה, אחדות ישראל סביב התורה, סביב... אני יודע שאת המילה תשובה, לחזור בתשובה, הם איסו על עם ישראל, התקשורת הישראלית. כי זה מה שרוצה ה-CFR. הוא רוצה להרחיק את עם ישראל עם מסורת יהודית, הוא רוצה מזרח תיכון חדש, הוא לא רוצה שעם ישראל יחזור לזהות שלו ולשורשים שלו. הרי מזה הוא בדיוק מפחד. ומזה, את זה הוא רוצה למחור. אז איזה good fight אנחנו צריכים לתת? איזה מלחמה? עכשיו כביכול טראמפ יצא נגד אפשטיין? אתה אומר? אני שואל אותך, טראמפ יצא נגד אפשטיין? כל מי שנחשף כפושע על פניו, הם יכולים לצאת נגדו, הם יצאו נגדו על פניו, הם מחויבים לזה, מחויבים כלפי העם. השאלה היא מה קורה מתחת לפני השטח, לא מה קורה, לא מה האמת. הם בסכסוך, כי אני בדיוק עכשיו צופה בתמונות חברות שלהם, הם מחובקים ואוהבים, הכל בסדר. אז הנה, זה מה שאני אומר, מתחת לפני השטח הם מחובקים, מעל פני השטח הוא יכול להראות את עצמו כדי ש... אז מבחינה פוליטית זה מקדם אותו. זה בדיוק מה שהיה אצלנו בארץ, עם ביבי וגנץ וכל האלה ובגץ וביבי, שהם כולם שיחקו אותה, אויבים, מסכנו את ביבי. דניאל, בוא נדבר על זה עוד מעט, אבל אני רוצה... כן, אני יכול לעזור לשלך. אני רוצה לומר דבר אחד, שהמטה לביטחון לאומי, רשת ב' דיווח, הנתונים שהביאה המטה לביטחון לאומי. מהנתונים האלה שנעצרו, שים לב, מיד אחרי שפתיחת הסגר לאחרונה, עולה כי 54% מחולי הקורונה החדשים, שנדבקו לאחר הסרת הסגר, מגיעים משלוש ערים, ירושלים, בני ברק, בית שמש. ו-21% מהנדבקים החדשים הם צעירים עד גיל 14. מעניין שמתמקדים פה בצעירים ובילדים, ואיזה צעירים? דווקא של החרדים, דווקא ירושלים, בני ברק, בית שמש. הדביקו אותם. אני אוכל שלמעשה, כשבאים ונותנים נתונים, כבר ראינו שנתונים מוטים בתקשורת בכל מקום בעולם, כולל בניו יורק, כולל במקומות אחרים, בתי חולים, הרבה פעמים ריקים בכל מיני מקומות, ואנחנו יודעים שאפילו, אני יודע מה, שקיות שאמורות להכיל גופות, מכילות קרטונים, רק כדי להעצים את בעיית הקורונה, אדם בקרב הציבור. אז, ולהצים את המשבר העולמי. אבל אני שואל שאלה פשוטה, האם הנתונים הם לא מוטים? אני סבור שהנתונים הם מוטים. ואני אגיד לך גם יותר מזה, הם לא רק שהם נלחמים בכל החזיתות. גם כפי שאמרתי, התקשורת בעצמה נשלטת, ויש להם עניין להעצים את הנתונים, כדי ליצור יותר בהלה וחרדה בציבור, ואז יותר משמעת, יותר צייתנות, יותר, הייתי אומר, שינוי, יוכלו יותר, אנשים יותר חלשים, יותר קנויים, יותר. אבל הנקודה היא שההתלבשות פה לציבורים על ירושלים, בני ברק, בית שמש, איפה, תסלח לי, אבל איפה כל הערים הערביות? איפה אף עיר ערבית? מה קרה לערים הגדולות? אין פה לא תל אביב, לא... לא, שם זה כבר, כל העבדים חיים שם, בינתיים. לא אשדוד, שום דבר, אין פה ירושלים, בני ברק, בית שמש. איפה שיש דת, איפה שיש אחדות, איפה שיש בורא עולם, בקיצר. הנקודה היא
שכפי שאמרתי, ושים לב, ההדגשה פה בקטנה, כבר מראש, 21% מהנדבקים החדשים הצעירים זה מתחת, צעירים עד גיל 14. אני רוצה שאתם תבינו שהתקשורת בארצות הברית ובארץ הן מונחות על ידי ה-CFR, ומי שאוכף את מה שנקרא Dictating News, מכתיבי החדשות זה ה-CIA, שדואג שזה יאכף בכל מקום. והם מבקשים לחסן את הילדים. כפי שמרכת אנגליה גם כן מתחילה כבר לדבר, בפה, אתה יודע, פתחה את פי האתון שלה, השם ישמור, היא 40 שנה לא מדברת לעולם, אבל פתאום היא לפתחה את הפה, כן, שדווקא להפריד את הילדים מההורים. להתרגל לכך שעם כל הכיף, צריך להיפרד מהילדים, ואני רוצה לומר לך שדווקא היא הייתה, אגב, חשודה, ואפילו היה כתב אישום נגדה, אני לא יודע אם אתה יודע, 1964, 1963, הייתה באיזה פנימייה בארצות הברית, שהיא נפגשה עם קבוצת ילדים, ומיד אחרי שהיא נפגשה איתם, נעלמו 10 ילדים, לא יודעים לאן, ויש נראה כתב אישום, אבל כמובן, מה זה כתב אישום נגד מרקל טנקה? היא מוחקת אותו בהינף יד. ברור. הנקודה היא שאנחנו לא צריכים לדבר על במה היא נחשדת, כי כולנו יודעים במה היא נחשדת, כשלעצמה, בעיקר כשמדובר בילדים. הנקודה היא שאני לא רוצה להוסיף יותר, אני רוצה שאתם תבינו שברגע שמתמקדים בילדים, ובעיקר בילדים של הציבור החרדי, הם מנסים חס וחלילה, השם ישמור, קצת להפריד בטענה שתשמע, יש פה פעימה שנייה ואין מה לעשות, מה הילדים נדבקו, אז מה יהיה? אז בואו נפריד אותם, שנפריד אותם מההורים, כדי שלא ידביקו את ההורים האומללים והמסכנים האלה, המבוגרים, שחס וחלילה יכולים, או ההורים נדבקו, אז אנחנו רוצים לשמור על הילדים, אז בואו ניקח אותם למלוניות. זה מה שעשו בני ברק לפני כן, היה תקדים כזה, לקחו את הזקנים, 1,500 זקנים למלוניות, נכון? מה יכולים לעשות לחסן אותם? ודאי שיכולים לחסן אותם, לבדוק אותם, בדיקות רפואיות, הרי זה מותר, לפי הראשון לחמישי שעבר חוק שמותר לבצע ניסויים רפואיים על כל אזרח בכפייה, ודאי שעשו, אז מה יבדקו? את ה-DNA? זה מה שהם רוצים. אני לא מדבר איתך על human trafficking, אני כבר לא מדבר איתך, כן, סחר ומה עם הפדופילים של אפשטיין, שכל השחקנים הולכים לשם ושרים, וכל האלה מארצות הברית, כל ה... יש הרבה כיוונים, אנחנו לא רוצים... וכל הוליווד, הפדופילים הראשיים, וולט דיסני. לא רוצים לפתוח את כל תיבת הפנדורה, מה יכול להיות חס וחלילה, השם ישמור. אז כדאי לדעת, אני רוצה גם שאתם תדעו דבר אחד. תורת היוגניקה, שזה תורת הדילול האוכלוסייה, זה לא דבר שהומצא, אנחנו מדברים על זה, היום בעידן החדש מדברים על זה שאריסטו דיבר על זה שצריך לגרום להפלת עוברים, אפילו אפלטון דיבר על זה שצריך לדלל את האוכלוסייה, או דרווין בספר שלו מוצא המינים דיבר על זה שזה לא יחזיק מים, כאילו זה שאנחנו מרחמים, זה לא קיים בטבע. בטבע החיה החזק שורד, החלש נכחד, מה זה לרחם? זה לא יחזיק מעמד. אנשים שהם לא פרודוקטיביים לחברה ולא זה, אי אפשר לרחם עליהם. וכמובן שהיסוד של דרווין, הסדני הזה, שהונח שם בתוך התיאוריה שלו, שים לב איך כפירה וסדניות הולך ביחד בסופו של דבר, נמשך הלאה עם הנכד שלו, עם פרנסיס קלטון. אבל גם הוא גם המשיך לטפח את תורת היוגניקה וצורת הדילול. אם אתם זוכרים גם כבודו של אובמה, הוא דיבר על זה שהוא יכול לחסוך לקופת המדינה בארצות הברית את 4 מיליארד דולר, אם נחסוך את זה מהזקנים ומכל ה... ולא נשקיע את זה בכל מיני אנשים שהם לא תורמים לחברה, למרות שנלחמו בו בארצות הברית. אבל הנקודה היא, האידיאולוגיה הזאת הייתה קיימת במצרים העתיקה. פרעו מלך מצרים, כן, הוא זה שבא על ידי, רצה למעט את הילודה על ידי עבדות, והוא רצה למעט את הילודה הזה שהוא הרג את התינוקות, כל הבן הילוד הירוע שליחו, וכל הבן תחיון, ולמעשה גם כשהם לא הצליחו לקושש תבן ולעשות את מנת היום שלהם, ללבון לבנים,
כן, לקושש תבן כדי שיהיה להם חומר ללבנים, אז הוא לוקח את התינוקות שלהם, מכניס אותם לתוך האבן עצמה. תבינו, לא מדובר על איזה משהו ש... למעשה, זה השורש. שורש תורת היוגנה כבר התחיל במצרים העתיקה. גם שורש במצרים העתיקה התחיל עם האב הנתחכמה לא בן ירבה, והיה כתקרן המלחמה ונוסם גמור על שטרוננו ונלחם בנו ועלה מן הארץ. האב הנתחכמה לא. בא הסדר העולמי ואומר בדיוק אותו דבר, האב הנתחכמה, בואו נקים ערים חכמות. בואו נהפוך את כדור הארץ למחנה ריקוד עם G5, אני ארשת כל כדור הארץ, האב הנתחכמה לא, בן ירבה. יש כבר 8 מיליארד בכדור הזה, בוא נתחכם לו עם אידיאולוגיות של כדור הארץ לא יוכל לשרוד יותר, לא יתנה מחיה על פני הפלנטה הזאת, יש קרע באוזון, אנחנו אוכלים את אוצרות הטבע, הדלק הולך לאוזל, אנחנו נושמים חמצן, פולטים פחמן דו חמצני, ויש תהליך של התחממות של כדור הארץ, אין ברירה, חייבים לדלל את אוכלוסיית העולם, האדם הוא אויב הטבע, אין ברירה. מהפכת האסיאתית, פולושן, זיום, אין ברירה, אבל נתחכמה לו, בוא נמציא שיש התחממות של כדור הארץ, בוא נמציא שהאדם אויב הטבע, בוא נהפוך, בוא נתחכם עם חוכמות למיניהם, תן הרבה, בוא אנחנו רוצים לשלוט עליו, ובעיקר, כשאמרתי, אז היה לעם היהודי, העם היהודי הוא החלוץ, המחנה, הוא חלוץ האנושות יצא מתוך שואה, מתוך שואת מצרים, ולמעשה העולם עומד להיכנס שוב פעם לאותה שואה עולמית של הרייך הרביעי, אני קורא לזה. ופה, עם ישראל הוא חלוץ המחנה שיאור לגויים ויביא את הגאולה, כי הוא יראה לאנושות כיצד נחלצים מהשואה העולמית הזאת, כי הוא כבר נחלט, הקדוש ברוך הוא דין כבר תרופה למכה, הוא כבר קיבל חיסון בגאולה הראשונה. הוא גם עבר שואה. יש לו כבר את היכולות לתפוס ולהבין קדימה ולהתעורר יותר מהר, אבל צריך להעיר אותו, אבל צריך באמת להעיר אותו, להבין שהוא עומד לפני המערכה הזאת. אבא נתחכמה לו פן ירבה והיה כי תקרן המלחמה ונוסף גם הוא עשרנו לחם בנו עלה מן הארץ. אז אנחנו רוצים לדלל את אוכלוסיית העולם כדי לשלוט על אוכלוסיית העולם, ובעיקר את מי? את העם היהודי שיש לו חזון אחר, לא החזון שלהם, לא חזון של לוציפר, אלא חזון של להשליט את הקדוש ברוך הוא העולם. אז יש להם פה מאבק של חזון חליפי לתנ"ך, אז הם רוצים איפשהו משם הרי תבוא להם הדברה, הרי נלחם, ילחם, שאנחנו נלחם בו ונוקיע אותו מן הארץ. ממש כמו ברור שפחד מהמשיח שאתם להיוולד, כך פוחד הסדר העולמי או מסדר הישועים בוותיקן, שהם חושבים בצורה מיסטית, לא כמו שאתם רגילים לחשוב, צריך לדעת איך הם חושבים, צריך להכיר אותם. בתחבולות תעשה לך מלחמה. וכן, לכן הם מחפשים אחריו בדרכים ובאמצעים גנטיים. אני רק יכול לומר לך שזה טיפשי. כי באמת, משיח בן דוד, זה כל גנטיקה, וקודם כל זה נשמה אלוקית שעובדת. אני רק אספר לך דבר אחד, למה התעוררתי לחשוב ככה? למה התעוררתי לחשוד בהם בעלו, שבאמת זה מה שמדובר, זה מה שהם מחפשים? קרה לי משהו. אוקיי. שנת 2014, האפיפיור היה אמור להגיע. נכון. חוכא ברגוליו, שרק החליף את בנדיקטוס ה-16, היה אמור להגיע לירושלים, וגם היה אמור להגיע לחדר הסעודה האחרונה מעל קבר דוד המלך. הנה, יום אחד אני מקבל טלפון, ומגיעים אליי, מבקשים שלושה אנשים להגיע אליי, שני אנשים ואישה להגיע אליי, לביקור. אני לא מכיר את האנשים האלה. ביקשתי מאשתי שאחת החינוגה, נערך אותם יפה, וככה הם הגיעו לנו. ישבנו כאן, בדיוק במקום שממנו אני משדר כרגע. עשיתי שולחן, במקומה שלי.
שאלתי, מי אתם, מה אתם רוצים? אמרו לי, תשמע, אנחנו, הם ידעו שתבואו לגיל, תשמע, אנחנו באים להגיד לך לעשות גדול. הכנסייה דור מציון חופרים בתוך טאנל, יש להם טאנל שהם חופרים אותו מתחת לאדמה, הם מנסים להגיע לעצמות של מלכי בית דוד. אמרתי, כן, ומה בדיוק הם מחפשים? הם חשבו שאם הם יגיעו לעצמות, הם מספרים לאותם שלושה אנשים, שהם כנראה רוצים להגיע לעצמות כדי לקחת את, אתה יודע, עצם הלוז של דוד המלך ולשחוק אותה או לשרוף אותה כדי שהוא לא יקום בתחיית המתים. צחקתי. אמרתי, וכי מה יעלה על דעתכם שקדוש ברוך הוא אחרי כל ההיסטוריה, משהו, בגלל איזה מעשה שטות שעושה איזה גיוט מגניסייה, זה הוא לא הקים את דוד המלך, מה, הכי, יש לו בעיה לקדוש ברוך הוא להקים, להקים את דוד המלך גם בלי עצם הלוז, מה זה השטויות האלה? וכי הם יכולים להגיע ולחלל את הקבר של דוד המלך ומשמיים יניחו להם את זה? לא נשמע לי הגיוני, אבל... ואז האנשים האלה פשוט אמרו לי, שמע, צריך לעשות מעשה, ואני חשבתי ש... שאותי איזה מעשה צריך לעשות, אנחנו... אני הייתי אז מנאמני עיר דוד, התחלנו ככה בכנסייה שניסתה להשתלט על האזור הזה, ובתיקן שנסה להשתלט על האזור הזה. אז אמרו לי, לא, תשמע, אפשר מגיע, צריך לעשות איזשהו מעשה, והם רצו בעצם שאנחנו נקום ונעשה איזושהי פעולה, כשהאפיפיור מגיע, ואז כנראה, אתה יודע, זה יהיה איזה מין מלכודת. אז הם התפסו אותנו, את נאמני עיר דוד על איזושהי פעולה לא חוקית, והכלאו אותנו. אבל אנחנו הרבה יותר חוקיים, והרבה יותר מוסריים, והרבה יותר אנושיים, ולא הבנו בכלל מה, לא הבנתי מה הם רוצים. אמרתי להם, אתם יודעים מה, אני שומע מה אתם אומרים, אבל נשמע לי קצת אגדה אורבנית, מה שאתם אומרים. בואו ניפגש ברוב היהודי אצל חבר שלי. נפגשנו אצל הרב יעקב סיביליה בבית, ברוב היהודי, ואותם אנשים, הגיע הפעם רק בן אדם אחד מתוך השלושה, וישבנו איתו, הוא אמר לי, תשמע, שאלתי לו, מי שלח אותך אליי? מי שלח אותך? אז הוא אמר לי, תשמע, ראש הלמד וו שלח אותך. אז אמרתי לו, מי זה ראש הלמד וו? הוא אמר לי את השם של אחד באמת מצדיקי המקובלים, גדולי המקובלים, אחד מהניס... אחד שנחשב באמת לראש הלמד וו, אחד מהצדיקים, אני לא רוצה לומר את שמו, צדיק נסתן. אז אמרתי, טוב, אני, אם הוא שלח אתכם אליי, אני אברר. באמת התקשרתי למישהו שצדיק גדול שיש לו גישה אליו. מדובר באדם ממש מבוגר, מה לגיל מאה שנמצא ממש בסגפנות ופירוש מן העולם. ואותו צדיק שפניתי אליו, שהוא יותר קרוב, אני יותר קרוב אליו, אמר לי, תשמע, ביררתי איתו, אמר לי, בשום פנים ואופן לא שלחתי אף אחד אליך, זה בדיה, זה תרמין. ואז הבנתי שמדובר באנשים ש... מנסים איפשהו להפיל אותנו במלכודת. אבל אני מה שאני רוצה לומר, זה היום אחרי שהתגלתה המערה, אני מבין שבאמת הם רצו להגיע לעצמות, אבל השאלה היא מה אתם רוצים לעצמות עם העצמות? למה? לשחוק את העצמות כשדוד המלך ביקום, זה הכי טיפשי שבעולם, להגיד כזה דבר, זה הרי להגיד דבר שהוא אפילו גוי טיפש לא היה אומר אותו. בטח לא... תמיד, אז לכן אני הגעתי למתקדם שמחפשים משהו, ואני שאלה היא, למה צריך להגיע להתלמות? אז נראה לי שהם רוצו להגיע ל-DNA, הם מחפשים, ולמה אני אומר את זה? מכיוון שאני יודע, יש לי נתון אחד שאני כן יודע, שיש שם בשטח את המקווה של דוד המלך, ואיזשהו מבנה שנמצא בהר ציון, שהטדי קולק, ראש עיריית ירושלים שעבר מן העולם, נתן את המפתחות של המבנה שנמצא שם בהר ציון בכיפה עם המבנה הארכיאולוגי של המקווה של דוד המלך ומדרגות שיורדות למרתף למטה, המרתף הסודי הזה שם, תקפי נתן את זה לכנסייה היוונית האורתודוקסית כפיקדון, הם מחזיקים את המפתח. אנחנו בתור יהודים לא יכולים להגיע לשם ולהתפלל שם, אבל הם
יש להם כמה פעמים בשנה, אולי 5 פעמים בשנה, מגיעים כמרים מכל מיני מקומות בעולם לשם, ולהתפלל במקום הכניסה למערות התת-קרקעיות האלה, כדי שחלילה דוד המלך לא יקום להם שם, ויבוא לגאול את ישראל. הם עושים טקסי עבודה זרה, מיסה, ליטורגיה, תפילות, כדי לחסום את הפתח שם. אז אני רוצה אבל להחזיר אותך לנקודה שאנחנו נמצאים בה. אתה דיברת איתי על בוא אני יעיר את רוחכם לצורך העניין. אני לא צריך להסביר לכם מה זה אומר אם מפרידים חלילה, מה אומרת מרכת אנגליה. כשמרכת אנגליה אומרת את זה, היא נמצאת בראש של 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 הבונים החופשיים. היא בקודקודיה, באסטירון העליון ביותר. וכשהיא באה ואומרת לאנושות, צריך להתרגל כבר, להפריד בין ילדים וזה, זה היום לא מגיע, זה לא הגיע לפה. אבל זה יגיע, חס וחלילה, השם ישמור, אם זה יגיע. הרי מי יוכל לעצור את זה? ממשלת ישראל יכולה לעצור את זה? זה לא נתון להחלטתה. יש פה מוכבש של ממשלת צללים הרבה יותר חזקה מהממשלה פה. ותהליכים עולמיים של ממשלת הצללים. אז אני לא יודע, יש כבר כל מיני שמות שזה כבר התחיל לקרוא בכל מיני מקומות בעולם. אני לא יודע מה האמת בדבר, אני לא רוצה להסתמך על סרטונים פה ושם שמעלים ביוטיוב, כי באמת לא חקרנו את הסרטונים האלה עד הסוף לראות מה היה הרקע שבהם השוטרים עשו את מה שהם עשו. זה נראה כאילו שנראה על פניו בכל שמוקחים את התינוק מההורה, אבל השאלה אם זה, אם רואים את המשך הסרטון, ואם זה באמת כך, או סתם מעלים אותו לניידת או כל דבר אחר, לא רוצה להיכנס לזה, אבל ברור שמלכת אנגליה אומרת את מה שהיא אומרת, אז אלה דברים שהסדר העולמי מתכנן אותם. עכשיו, זה יכול להסתיים בסחר בילדים, זה יכול להסתיים בפיצה גייט, בפדופיליה, בניצול מיני, כי חלק מהילדים היפים לוקחים לכאלה דברים. וחלק מהם נלקחים לאימוץ למשפחות עשירות חשוכות ילדים. אני לא מדבר על הקרבת קורבנות אדם שאתם יודעים שהאילומינטי וכל מיני כסים מזעזעים שלהם שהם מקריבים קורבנות אדם. אני לא מדבר על שתיית דם של אנדרוכרום של כן, לאחר התעללות והפרשת חומר אנדרנלינים מוגבר לתוך אדם שהם שותים את זה במחשבה, שהם מעריכים לעצמם את החיים כמו בהוליווד וכל מיני מקומות אחרים, כי הם פשוט פגנים אליליים בניגוד לכל ההוראה שבתורה של לא תאכלו על אדם כי אדם הוא הנפש וכו' וכו'. כן, לא מדבר על זה שהוליווד, כמו שאמרת, זה מאורת טפילים שניתנים מדם ילדים. זה מל גיבסון, אלה המילים של מל גיבסון, אני רק תרגמתי את זה מאנגלית לעברית. אבל יש גם יותר זה. יש גם את ה-Black Project Operation של ה-CIA, שזה אופרציה, שזה עסקאות מפוקפקות. שהם עושים חוצנים מתחת לאדמה, עם כל מיני טכנולוגיות מתקדמות שמקבלים מהם, כמו שביבים וסיבים אופטיים וקרני לייזר, וכל מיני טכנולוגיות שאנחנו היום משתמשים בהם, אנחנו לא יודעים אולי אפילו, אבל אנחנו משתמשים בטכנולוגיה מתקדמת שהיא לא ממקור אנושי. ומה שהם מקבלים בתמורה החוצנים האלה, מה שהם צריכים לקחת זה תמצית החיים של הילדים האלה. לא רק את ה-DNA שלהם, כי הם יודעים, אותם חוצנים, אותם שדים, גלמים, בסופו של דבר, פרק חיים אחד. והם יודעים שלנו יש נשמה, ויש גלגול נשמות, ויש לנו, והם מתקנאים בנו, והם יונקים מאיתנו חיים. גם מהחטאים שלנו, אנרגיה רוחנית, ובסופו של דבר גם מדברים אחרים. אני לא רוצה לומר בדיוק, אבל אתם תבינו, המבין יבין. ואם בעבר, כן, הם היו עושים מחקרים, הרופאים שהיו עושים שם את המחקרים שם, המקלטים התת-קרקעיים, אני אמרתי שזה 1447 מקלטים ברחבי העולם, ולא רק באריה 51, אזור 51, וגם ברוסיה, וגם בסין, וכל מיני קומות אחרים, הם, מה שהם רוצים זה להעריך לעצמם את החיים, לוקחים את תמצית החיים אותם ילדים. ואני לא רוצה להגיד לכם מה הם עושים בגופות שלהם. ממש כמו באושוויץ. שריפת גופות עם הכל. שואה כבר מתחוללת בגופות שלנו, שואת ילדים כל שנה.
אם בארצות הברית נעלמים מאות אלפי ילדים, ברחבי העולם זה מיליונים. וזה חייב להיפסק. ואני יודע שישנם אנשים שיגידו, סליחה, סליחה, הרב הזה מדבר על חוצנים, כי זה אנשים שמאמינים, אם מפרסמים זה קיים, אם לא מפרסמים ביניהם זה לא קיים. הרבה אנשים רדומים כאלה קיימים בינינו, ואפשר להבין אותם גם הרב, כי הרדימו אותנו על ידי זה שנתנו לנו להאמין בכל השקר הזה שלהם, והרגילו אותנו להאמין בשקר הזה כאילו היא האמת שלנו. דבר ראשון, אני מסתמך על רבי שמעון בר יוחאי. אני גם. ורבי שמעון בר יוחאי מדבר על שבע ארצות מתחת לארץ שלנו, שש ארצות נוספות מתחת לארץ שלנו. אנחנו לתבל, מתחת לתבל יש את צייה, יש את משיעה, יש את גי, יש את ארקע, אדמה, ארץ. אני רוצה שאתם תבינו שאנחנו לא בדיוק יודעים על העולם מספיק, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים על העולם מספיק, אנחנו יותר מדי חכמים, אנחנו לא חכמים, אנחנו עדיין פרימיטיביים כדי להבין את כל הקומפלקס הזה שנקרא שבעה רקיעים ושבעה עולמות מיתה. ואני יכול לומר לך שגם בספר הרוקח של המקובל האלוקי רבי אליעזר מגרמיזה, הוא מביא שיש 360 סוגים של חוצנים שנמצאים ברובדים שונים מתחת לקרקע. החוצנים האלה עושים מניפולציות על בני אדם. אתם רוצים לדעת כמה פעמים הם הגיעו למניפולציות על בני אדם? כל עובדי האלילים הם זה בעצם מניפולציות של חוצנים שעשו להם קומבינה, הם שיבדו אותם לעבוד אותם. כן? לא יודע אם אתם יודעים, אבל במקה, בתקופה טרום-אסלאמי, במקה, כן, אז היה באבן הקעבה שם, הוא 360, בדיוק 360, סוגים של עבודות זרות, אתם יכולים לראות בהיסטוריה, שנעבדו שם באזור. החוצנים תמיד, גם היום, אתם יכולים לראות, עד היום באפריקה, כל מיני אנשים שמקורים קורבנות אדם למעלה, שדים. קצור, אני, מה שרוצים, ולא מדובר במאות ילדים, אלא מדובר במיליוני ילדים ברחבי העולם כולו, וזה בעצם איזשהו סחר. כותבים פה, יש פה איזה 8 מיליון ילדים כל שנה שנעלמים בעולם כולו. 8 מיליון, אני יודע מה, אני רציתי להיות קונסרבטיב ולומר רק מיליונים, ולא לומר את 8 מיליון, אבל אתה אומר את 8 מיליון, אז אתה צודק, אני יודע את זה. עכשיו אני אומר לך עוד פעם, תתקל לרגע, תקבלו פרופורציות, 6 מיליון ילדים נלקחו בשואת אירופה, 8 מיליון כל שנה ילדים נעלמים בעולם, ואתם לא יודעים לאן הם נעלמים ומה הם עוברים. אף אחד גם לא מפרסם את זה, זה מה שהכי יפה. ואני לא מתפלא, אני לא אתפלא אם פרשת ילדי תימן הייתה גם כן קשורה במחקרים מהסוג של MK אולטרה וגם עוד סוגים אחרים, כפי שאמרתי וכפי שמניתי לפני כן. אין ספק שגם החיתוש אחר ה-DNA של המשיח, משיח בן דוד, היה חלק מפרשת ילדי תימן. אני גם יכול לומר לכם דבר אחד, אני קיבלתי טלפון מאנגליה לפני שנתיים שלוש, מישהו בשם, אני אגיד לך אפילו את השם שלו, קוראים לו צדוק, כלומר, דוד צדוק. הוא אומר לי, תשמע, אני תימני, אני חי באנגליה, אני אומצתי על ידי משפחת רוטשילד, אבל אני תימני. אומצתי או נחטפתי? ההורים שלי המאמצים מודים לי שאני מאומץ ושאני לא הבן שלהם ושאני הגעתי מהמזרח התיכון ומארץ ישראל. עכשיו אני מחפש את ההורים שלי, אומר לי, הרב אסור, תעשה לי טובה, תעזור לי למצוא את המשפחה שלי, משפחת צדו. נסעתי בשבילו לראש העין, כפי שהוא ביקש ממני, להיפגש עם ראש העיר לשעבר, ונפגש איתו שם באיזה קפה, ישבתי עם ראש העיר לשעבר כדי לדבר איתו על העניין הזה, איך אפשר לעזור לאותו יהודי בשם דוד צדו, כשהוא מת, על ידי אומר לי, כתבתי מכתב למלכת אנגליה, שאני מבקש, אני רוצה את ההורים האמיתיים שלי ואני מחפש אותם. אומר לי, כבר הגעתי לארץ, חיפשתי ולא מצאתי, ואולי תעזור. בסופו של דבר הפניתי אותו לחברת הכנסת שמטפלת בכל העניין הזה של ילדי תימן, אבל אני יכול לומר לכם, זה מאוד כואב. ייתכן מאוד שבאמת גם היה לזה קשר לכל המקרים הללו. בואו נזכור שעם ישראל
גם כן בנו ערים לפרעה, את פתאום ואת רעמסס, והאמירה של פרעה, אבל נתחכמנו, צריכה לעורר אותנו, בקשר לכל אותם הערים החכמות שהולכות ונבנות בזמננו לצורך דילול בשליטה טוטלית באוכלוסייה. סודו, כפי שאמרתי, ההיסטוריה חוזרת, זכרו ימות עולם, אמא שנות דור ודור, שנה לבדיך והגדך, זקניך ואמרו לך, אין חדש תחת השמש. אולי רק כדי באמת לסכם את הדברים, אני רק אומר לכם שבישראל, בואו נדבר יותר, אתה רוצה לדבר על ישראל, אלא ישראל. כן. אתה יודע, כמו בארצות הברית, אם אתה זוכר את ההרצאות הקודמות שלי, אז דיברנו נפילת הקבל. נכון, ועל הקיור, דיברנו. ואמרנו שהקבל והקיור, שניהם, באים ממקור אחד, זאת הצגה גדולה לציבור, כדי להכניס אותם בשולחן הפינג פונג, לא משנה אם אתה מימין של השולחן או משמור של השולחן, כדי להכניס אותך לתוך המטריקס, לתוך המשחק, ולהחזיק אותך בתוך המשחק הזה, שלא תחשוב מחוץ לקופסה חס וחלילה. אז יש לך או את הקבל שהם כביכול הרעים, או את הטובים, את דונלד טראמפ, אבל בעצם היה צריך לקרוא את רוחם של הטובים, לחשוב שבאמת, וואו, אם הם ילכו, אז הנה, טוב טוב. המנהיגות באמריקה נשאלת על ידי הקיו ולא על ידי הקבל. אז אפשר להמשיך להאמין בשלטון ולהיות מובן על ידי השלטון, ושוב פעם, הם הרי שולטים על השלטון, הם מובילים את דרך השלטון עצמו שהוא כלי עבורם, גם בסדר עולמי. אז לא משנה אם זה אובמה, שזה דונלד טראמפ, זה רק נראה יותר יפה, זה דונלד טראמפ, אבל בסופו של דבר צריך להבין שגם הוא מהונדס. ובין אם הוא מודע לזה, ובין אם הוא לא מודע לזה, כי הם מספיק חכמים והרבה יותר חכמים, והרבה יותר גדולים עוצמתיים, וגם הוא לא פגש. אז אני חושב שזה באמת, באמת יהיה טיפשי לחשוב, אבל זה גם בארץ אותו דבר. באותה מידה, אין הבדל, להתקל לדברים, גם הבגץ, וגם לתניה. אני חושב שאנשים ידעו או לפני שאני אסביר את זה ככה, אני אגיד כך. נתניהו, הנה, אנשים שואלים אחרי זה, אני באמת צריך טיפה לנסות להסביר. כן, אז נתניהו, הוא נכנס ל-CFR בשנת 1988. אוקיי. המספר שלו זה 2804, והדרגה שלו זה 33 בבונים החופשיים. עכשיו, הוא לא הפוליטיקאי היחיד שנכנס לבונים החופשיים. גם דוד בן גוריון הבון החופשי. גם יצחק רבין בונה חופשי, ושמעון פרס בונה חופשי, ואולמרט בונה חופשי. גם איך קוראים לו? בנט, שמעתי שגם הוא. כן, יכול להיות. אני רק יכול לומר לך דבר אחד, וזה היה טרנד, שמי שרצה כביכול לטפס בסולם הדרגות, וכביכול אפילו לעזור לעם ישראל בצמרת העולמית, היה צריך להיכנס לשם, להתברג לשם. לומר שבאמת נתניהו ידע מהי האידיאולוגיה שלהם מההתחלה, אני יכול לומר לך בוודאות שכנראה לא. יודעים את זה רק תוך כדי תנועה, כי בכתות תמיד המעגל זה ממודר. המעגל החיצוני לא יודע מה קורה בדרגות יותר גבוהות. זה נמצא במעגל יותר פנימי. אף אחד לא יודע. תמיד הסמלים שלהם בדרגות הנמוכות נותנים להם פרשנות מסוימת, אבל זה לא באמת הפרשנות האמיתית, זה רק כדי, איך כתוב אצלהם בספרים, רק כדי שהם יחשבו שהם מבינים את המשמעות האמיתית, אבל באמת נותנים לזה משמעות אחרת, ונכון שהם טפסים בדרגות נותנים להם משמעות אחרת נוספת, עד שהם מגיעים לדרגות גבוהות הם כבר מסונדלים לגמרי, אבל אין להם חופש תמרון אפילו, הם בסופו של דבר לא רלוונטיים, כי גם אם הוא ינסה להיות ברגע שם כדי להיות פטריוט ישראלי ולהשיג לטובת ישראל בתור אחד עם רקע פטריוטי שאחיו מסר נפשו במבצע יונתן ואבא שלו דתי לאומי היסטוריון בן ציון עם כל הרקע שלו גם כן ודת מכר עם כל המציאות המשוות ברור שם אתה שומע את הפטריוט ישראלי אבל תוך כדי תנועה הוא הלך והסתנדן יותר מה שנקרא ואיפשהו כרגע הם הרבה יותר חזקים, הרבה יותר מסוכנים, הרבה יותר עוצמתיים. הוא לא יכול שלא לעשות את מה
מוחלט בסדר העולמי החדש, במשרד הצלרים. אז כך שזה לא תלוי כבר בהנהגה פה. זה הרבה מעבר. צריך לדעת את זה. גם לנו אין עניין להרבות חס וחלילה שנאת חינם בישראל. אנחנו צריכים לדעת שבעצם, בסופו של דבר, זה לא... אנחנו צריכים להרבות אהבת ישראל, ואין לנו אהבת ישראל ואחדות בישראל, ולהבין שזה אינטרס מאוד מאוד מובהק של הסדר העולמי, שאנחנו חס וחלילה נלחם בינינו לבינינו, ותהיה פה מלחמת אחים חס וחלילה. אסור לתת להם את זה. אסור לתת להם את זה, כי הם רוצים את האנרכיזם הזה, ואת האי-יציבות השלטונית הזאת. הם היו רוצים מאוד מאוד לקחת כל שלטון יציב ולמובן. ייצור ממשלה עולמית אחת. בכל מקום, אתה יודע, הם בעצם יצרו את דאעש, וכפי שאמרתי בעבר, והם נתנו להם את, את הכלים האמריקאים החדישים ואת הטויוטות שהיו לדאעש כדי לחולל אי-עציבות שלטונית בעיראק ובסוריה, באמצעים, הייתי אומר, בדרכי מלחמה. אבל פה הם עושים את זה בדרכי פוליטיקה. אי-עציבות שלטונית. אנחנו צריכים להגביר אהבת ישראל, אחדות ישראל. אנחנו צריכים הרבה אנשים שואלים מה אנחנו צריכים לעשות. הנה התשובה בשבילכם, חברים. זה לא תלוי פה, לא צריך להפנות את הכעסים שלנו לבובות ולהתאגרף עם הבובות. זה לא מתאים. זה לא מספיק אינטליגנטי. צריך להבין שזה גורמי חוץ אי שם שמסנדלים פה את המערכת. והם התערבו פה בכל שטחי החיים שלנו, כדי להכתיב לנו אותם נוכרים, אותם זדדים ארורים של הסדר העולמי, של משרת הצללים, של הקבל, של אילומינטי, של הפרימייסון, שמתערבים פה כדי לסנדל אותנו מפה. וגם אם יש למישהו כוונות פטריוטיות, מתדורג לשם לדוק כוונות פטריוטיות, הוא כבר לא יוכל לעשות את זה. לא יוכל. ולכן אני אומר כל הזמן, דעו לכם, כי יכולת הסימון שלהם הולכת בקטנה לקטנה כמו שנגיד לדברים, בסופו של דבר כשהסדר העולמי רוצה ליצור משבר עולמי, הוא מחויב לבצע את המהלכים. לא צריך להסביר מה קרה לקנדי ומה קרה לאברהם לינקולן, הנשיא מספר 12 של ארצות הברית, ומה קרה ליצחק רבין. לא צריך להסביר, ומה מה מבין ירדין. הגאולה לא תבוא מהשליטים, ההפך הוא הנכון, משם תבוא רק הצרה, את צרי ליעקב מן הישעיה, כדי שהעם יוכל להבין את זה ולהתאחד, ולמה להתאחד? להתאחד כדי שיהיה לו כוח באמת לעמוד בצורה משמעותית להגן מפני הרי חרדי, וזה צריך להיות מהר ככל האפשר. אני אתן לכם דוגמה קטנה, נכון שנתניהו אמנם פטריוט ישראלי והיו לו כוונות למיניהם, אבל אף פעם אתה לא יכול לסמוך על בני אדם, כי אל תפתחו בין דיבים לבין אדם שאין לו תשועה. כמה לחצים, כמה תיקים, כמה כתבי אישום יכולים לשים לו על השולחן שהוא לא מבצע את המהלכים של הסדר העולמי. באיזה לחצים נתון אדם כזה? על מה אפשר? על מה צומחים? אני לא יודע אם מישהו ראה את ה... מישהו שם לב להרצאה של בנימין נתניהו, שהוא דיבר על החיישנים לילדים. אם הסתכלתם על יד שמאל שלו, תוך כדי הייתם יכולים לראות שהוא עושה את הסמל של דוסופר. הייתם רואים את זה. אפשר לראות שהוא חייב לסמן את זה. חייב גם לומר בהרצאה שלו מספר דברים, מספר טקסטים שהוא מחויב לסדר עולמי חדש. נתניהו פתאום אומר את זה. הוא מחויב. הוא מאולץ. הוא מוכתב. אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד, שבאחרית הימים, כפי שאמרתי, אתם זוכרים את דבר כשבאת שלב, אפילו לאותם 9 חודשים שבהם ישלוט הסדר העולמי. 45 יום לקראת סוף 9 חודשים הללו. כבר כמעט לא תהיה ברירה. כמעט לא תהיה ברירה, כבר נצטרך לעבוד את הישוב ואיפשהו ללכת למדבריות. זה, כך, מופיע... יש מלא כך, קבוצות מופיע. שעכשיו כבר מתחילים לברוח למדבר. אז אני רק אומר לך, כיוון שאם ממשלת ישראל לא יכולה לעצור G5,
ולא יכול לעשות. וכן לרגע, אפילו תחת שלטונו של נתניהו, אתה יכול לראות את ההתעצמות של הבג"ץ. אתה מצד אחד אתה רואה את הבג"ץ, רודף את נתניהו, ומצד שני, כדי שחל את נתניהו, זה כאילו הקיור והקבל. אתה מבין את זה? אותו משחק. אבל משחק מקומי. כן. בתנועת מלקחיים, כמו שהם עובדים כל הזמן, שכדי להכניס... אם מישהו נרדף, אז מה קורה? הציבור מרחם עליו. אם הוא נרדף על שטויות כמו שמפניה, ואני לא יודע מה, נייר טואלט ועל איזה מגשיות, אז הציבור כבר נועד בקצבי שלו המטיפשים האלה. הוא אומר, עושים לו עוול. אז מה קורה? אז העם נוטה להזדהות עם החלש. אז מה אתה חושב שהם עושים? הקצבי שלו יגיעו על שטויות, על ההבלים, וכל אחד יראה את זה. ואז כשזה יקרה, אנשים יזדהו איתו, אבל... ויחשבו שהנה, הנה, הנה הרעים, הנה, הנה הקבל, זה דווקא הבגן. אבל לא נתניהו, כי הוא בחנית השנייה. זה הקיור, רבותה, אין את זה בין הקיור לבין... כי גם הוא נשלט, כמו שאנחנו מבין דרכו את המהלכים של חיישנים, של ג'יפיים, של מעצים את האקטיביזם השיפוטי בבגן, ואת ה... את הדיפ סטייט שיש פה, ואת הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, ועוד הרבה דברים אחרים שקורים דווקא תחת שלטונו של נתניהו, למרות שהם 12 שנים ראש ממשלה. אז איפה כל ה... אפשר לראות שראש ממשלה הוא לא בחר בשליטה. אני רואה את נתניהו שב-45 יום האחרונים, אנחנו, באיזשהו שלב זה נדרש משיח שאומר שבאמת אנשים יבינו שאין מה לעשות, כאילו, מהשלטון לא תבוא הישועה, הישועה תבוא, כשהעם יהיה מאוחד, הוא יוכל יותר להיות חזק גם אם הוא יתנתק מהטבות של עגל הזהב ושל השלטון, ולהיות מסוגל, לא בגלל שהוא קם וחס חייר ומועד, אלא פשוט מאוד, ככל שיחביד השלטון את עולו, אז בסופו של דבר, האחדות הזאת, השקר הזה יצוף הלאה, ובסופו של דבר מה שיקרה זה שהעם יתחיל להתאחד, ניצאון זה כושר, ללקק את קצב בחושך ולהתאחד יחד כדי להיות מסוגל לעמוד במשימה של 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 שנגזרה עליו. אלה 45 ימים שהמצטיינים במדבר. במדרש משיח כתוב שמשיח בן דוד מתגלה איפה? במדבר, יחד עם אליהו הנביא, ואליהו הנביא מעיד על משיח בן דוד, הוא מתגלה לעם שנמצא במשך 45 יום במדבר, ואוכלים מלוח וכו', נסים לברוח מכל הציביליזציה ומכל הערים החכמות. זה 45 יום האחרונים. ואז נשאלת השאלה, סליחה, מה יקרה במשך התשעה חודשים הללו? מה זאת אומרת? תשעה חודשים, יש סדר עולמי חדש, והם משלטו בכל העולם, הם משלטו גם בארץ? אז מה יהיה איתם? התשובה היא, משיח בן יוסף יהיה פה. הוא בתקופה הזאת יעשה את מה שהוא יעשה בהמחה את ישראל באותה תקופה של תשעה חודשים של סדר עולמי חדש בעולם, ואנחנו נהיה מודרכים עד המשיח בן יוסף. רק מה, משיח בן דוד, שהוא המשיח העיקרי, הוא המכה בפטיש, הוא זה שמחסל את הסדר העולמי, בא בתום אותם תשעה חודשים. מתגלה ומתבא. אנחנו מתקרבים על משיח בן יוסף שלא יעמוד. ואם אתם תסתכלו בסידורים הספרדיים, אתם יכולים לראות את צמח דוד עבדך מירת הצמיח, כתוב בקטן, יכוון על משיח בן יוסף שלא ימות על ידי ארמילוס הרשע. מי זה ארמילוס? ראש הסדר העולמי. ברומא. שיטען שהוא ישו שבא במלכות. עם הביאה השנייה, ומי שלא יאמין בו ולא ישתחווה לו ולא יעבוד אותו, אז הוא יחסל אותו. משיח בן יוסף למעשה יילחם, אבל יילחם בכל מיני חזיתות, אבל כשהוא יבוא להילחם עם ארמילוס הרשע, אז אנחנו מתפעלים שהוא לא ימות על ידי ארמילוס הרשע. ואם כן ימות... משיח בן יוסף יחיה אותו, לא? משיח בן דוד אחר יחיה אותו. משיח בן דוד יחיה אותו, וזה גם כן נבדע משיח בן דוד שהוא זה. אבל זה המדרש משיח. משיח בן דוד, כן? ממש לתנגל את המשיח, יצא עם ישראל למדבריות, מפני שהיישוב יהיה משלט על ידי אותם גורמים שליליים כפייתיים, כפי שאמרתי, מדבר ב-45 יום, 45 כמניין גאולה, 45
יום כמניין אדם, 45 כמניין יוד כווקה, במילוי אלפין, שזה שם השם המפורש שאנחנו מחבנים עליו בקדיש, גדל והתקדש, 45 לפני ביות המשיעה. נוכל להסיק כי מדובר בתום התשעה חודשים של הסדר העולמי, כי בתום 45 יום גולה, משיעה בן דוד, וזה גם בתום תשעה חודשים, כפי שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין, ובמסכת יומא דף י', וכפי שאומרת פסוק במסכת עבודה זרה דף בית עמוד ב'. אם כן, אנחנו יש לנו כאן תפריט שלם של מה הולך לקרות. אני יכול לומר לכם שלאחרונה גם כן שמעתי שנתניהו עומד לאשר את מעקב אחרי אזרחי ישראל. אני יודע שוועדת המשנה הזמנית למודיעין ושירותים חשאיים התכנסה אתמול כדי לדון בנושא הזה, למרות שנעשו מאמצים ללמוד את הנושא. כן, אבל ולדון בו, הוועדה נאלצה להפסיק את הדיון בשעה 4 אתמול, וכנראה שזה יוכרע, נתניהו יאשר את המעקב. זאת אומרת, יש פה איזשהם מהלכים שהם הרבה מעבר לדיונים והחלטות, זה מונחת בפעמים. אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד, שבעצם כדאי לחזור בתשובה שלמה, לא להיות מוסת על ידי התקשורת נגד התשובה, ומתשובה זה לא מילה גסה, זה מילה נפלאה, זאת המילה, מילת הקסם של הגאולה, מי שעושה תשובה נגעל לנצח נצחים, חוצה את ים הבערות, את ים החושך, את מלחמת גוג ומגוג הרוחנית שאנחנו נמצאים בה בעיצומה, ומגיע לחוף משטחים. מי שנאמן לזהות היהודית שלו ומתחבר לאלוקים ומבין שאנחנו צריכים להרים את התקווה ולהרים את הציפייה לישועה ולהבין שבאמת סדר עולמי זה רק השיליה והשפיר שיוצאים לפני הוולד, ורק אחרי זה נולד הוולד, והוא העיקרי, ולא השיליה והשפיר, וזה לא התשעה חודשים, אלא הנצח נצחים אחר כך שזה מלכות השם בעולם. אז מתחבר, לראות את התקווה הזאת, וכן אנחנו בתשובה להמיר חרדות ותמונה וביטחון בהשם, ולהתחזק, ולהאיר את עיני הבריות. צריך לדעת שהכל נעשה משמיים לטובת עם ישראל, על מנת שבאמת עם ישראל הרדומים יתעוררו ויתחברו אל האלוקות באמת. אין ספק שלטובת האנושות ולטובת הגאולה הנצחית, התנ"ך עצמו אין לו בשורה פשיסטית לאומנית. אני מדגיש את זה, הגאולה היא גאולת עולם, הגאולה היא גאולה אוניברסלית, כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. רק מה, איזה כל העמים? זה די רומת העולם שכשהם יראו את משיח בן דוד הם יצטרפו, הם לא ילחמו, הם יהיו איתו, הם לא יצאו נגדו. נכון, כי כל העולם איתו, נשלט על ידי... גם עוד דבר שצריך לדעת, שהשטן הוא לא רשות בפני עצמו. אנחנו לא נוצרים, אנחנו לא מאמינים בשתי רשויות, ואנחנו לא מאמינים שהשטן הוא רשות בפני עצמו. אתם יכולים לראות באיום שבראש השנה נכנסים בני אלוקים לפני השם, וגם השטן נכנס איתם, ואז הקדוש ברוך הוא מנהל אותו, סליחה, ראית את הגדיל, את איוב, כן, וכולי, ואז הוא שולח אותו, הוא אומר לו, כן, אתה יודע מה, אתה רוצה לנסות אותו, הולך תנסה אותו, אבל אל תיגע, אתה יכול לגוע בגופו, אבל לא בנשפטו. אין לך רשות להראות. והשטן נשמע להוראות, הוא הולך לנסות אותו, כי הוא שליח מאת השם. השטן, התפקיד שלו בסופו של דבר, לצבור סביבו את כל המורדים והפשעים, והקדוש ברוך הוא, את כל אנשי הסדר העולמי החדש, להוציא את כל, להפריש החוצה את כל הזבל האנושי, את כל תמצית הזבל האנושי, זה בירור שהוא עושה. ולמשוך אליו את כל המורדים, את כל הפושעים, את כל הרשעים, ולהעניש אותם. מי מעניש אותם? הוא בעצמו מעניש אותם. הנה, הרב, יש חדשה, המערה במירון נפרצה, מאוד אנשים בפנים, מאוד אנשים מטפסים בערים לכיוון מירון עם פנסים בידיהם, מתפללים, שברו את הדלת ונכנסו לתוך המערה במירון, המשטרה מאבדת שליטה. טוב, כן, אני, טוב, זה מאוד מאוד תעצור את עם ישראל, כשזה לא ברבי שמעון בר יוחאי, זה הרי, כן. נשמע כמו
זה מה שאני אומר. כולל את כל הנשמה של כל 60 ריבון נשמות ישראל, לך תעצור אותם. רק אחדות, רק אחדות עם לכיוון האמונה, לכיוון הבורא, תפיל כל מערכת, נקודה. דבר אחד, אמר רבי שמעון בן מנסיה, אין ישראל רואים סימן גאולה, אלא אם כן מבקשים שלושה דברים. מבקשים את מלכות שמיים, מבקשים את מלכות בית דוד, שדרכה מתגלית מלכות שמיים בעולם, ומבקשים את בית המקדש. כל אחד שעצום את העיניים עכשיו ויגיד לעצמו, אני מאותם אלה שמבקשים את מלכות שמיים. אני חוזר אחרי הרב דניאל. בואו נעשה ביחד, חברים, בואו נעשה ביחד עכשיו, עכשיו, בלייב, כולם. תעצמו עיניים ותחזרו אחרי הרב, ובואו נעשה איזושהי פעולה רוחנית דרך האינטרנט הזה. נראה לי שזה יהיה מבורך. כן, תחזרו אחריי. אני מבקש, אני מבקש את מלכות שמיים. את מלכות שמיים. אני חוזר, תחזרו אחריי. אני מבקש את מלכות שמיים. אני מבקש את מלכות שמיים. חוזר עוד פעם, אני מבקש את מלכות שמיים. אני מבקש את מלכות שמיים. אני מבקש את מלכות בית דוד. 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 אני מבקש מלכות בית דוד. אני מבקש את מלכות בית דוד. להתבייש רבותיים, זה לא בדיחה. אני מבקש את בית המקדש. אני מבקש את בית המקדש, אמן, אמן. אני מבקש את בית המקדש. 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 רבותיי, התפילה זה לא, כפי שאמרתי, מדיטציה אנושית, זה מדיטציה אלוקית, התחברות אל האלוקות, זה הרבה יותר גבוה מכל מדיטציה, מכל שדה, זה אנרגיה שהתבונה האנושית יכולה ליצור על ידי מדיטציה קולקטיבית. אנחנו על ידי תפילה מתחברים אל האלוקות, אל עצמות האלוקות, וממשיכים משם סייעת הדשמיה אלוקית לכלל ישראל. כשאנשים מבקשים עומק הלב, אז רבותיי, כמיים הפנים אל הפנים, כלב האדם אל לב האדם, תאו לזה, כאשר התפילה באה מעומק הלב, אז היא מתקבלת. והיא מתקבלת בשמיים. ואני רק רוצה להזכיר לכם, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, לא מרובכם חשבתי שבכם, כי אתם המעט מכל העמים, אומר הפסוק. כי אם אהבתו את אברהם, את יצחק, את יעקב, אהבתו את אבותיכם, את אברהם, את יעקב, אהבתו אתכם. אהבתי אתכם, אמר השם. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, והוא מחכה לנו. הוא מצפה שאנחנו נתעורר אליו. כי בסופו של דבר, גם הרע, שימו לב, גם הרע, הקדוש ברוך הוא משתמש בו כדי לעורר אותנו להתחבר נכון ובצורה עוצמתית אליו כפי שבאמת צריך להיות. כי בלי זה, אם לא היה רע, אומרים חז"ל, והנה טוב מאוד, זה כן, והנה טוב מאוד, מאוד כנגד היצר הרע. למה? מכיוון שגם בסופו של דבר, גם הרע בבריאה, הוא, יש לו תכלית. והתכלית שלו בסופו של דבר לעורר את האדם. לעורר את האדם להתחבר נכון. כי אם האדם לא יתחבר נכון, אז הוא ממית על עצמו רע. הוא בעצמו רע של הרע. אבל כשהאדם רוצה לברוח מהרע, הוא בורח ממך אליך אברח. ואנחנו צריכים לברוח אל הקדוש ברוך הוא. ולדעת ש... ואין עוד, אין עוד מלבדו. ולת אתר פנוי מנה, וכולה כמי כלה חשיב ממש, ואיפה זולתו, ויש פה השלכה פרטית, ולא לדאוג, אלא מה לעשות? לעשות את הדבר הנכון. כמובן צריך להיזהר, כמובן צריך לבטל גזרות בתפילה, כמובן צריך להיות מודע, וכמובן צריך להודיע לאנשים ולעורר אותם על ידי שמעוררים את הסכנה, כי זה כוח מעורר. אבל מה עושים עם הכוח המעורר הזה? מעוררים ומאירים, מאירים אל האמונה, אל דרך האמונה, אל הקדוש ברוך הוא, ממך אליך אברח. אני רק רוצה להדגיש לכם שכל אותם אנשים שבסופו של דבר
ששייכים לסדר עולמי החדש עליהם כתוב, מופיע בנביא, תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה והיו לדיראון עולם. זה פסוק שמופיע בנביא. כן, גם עוד פסוק מופיע, והיו אפר תחת כפות רגלי הצדיקים. הפסוקים האלה באים להדגיש לנו, אני גם הקראתי לכם לפני כן את הפסוק של, ש, של מיכה זין, שאומר, כן, כימי מצרים הרינו מפלאות, כן, אני אקריא לכם את זה בתוך הספר. רגע. כן, ילחכו אפר כזוחלי ארץ, כנחש כזוחלי ארץ, נוצים יד על פה, אוזניים תחרשנה, מה, הם לא יעד בסוף השורה מה שיקרה, הם פשוט ישימו יד על פה בתימהון, יגידו, וואו, בואו תקפיצת פה, מה, רגע, אלוקי ישראל, מה, עוד פעם, משהו פעם, כמו במצרים, הפעם, במכת מחת. לא במצרים, אבל זה לא כמו במצרים, זה הרבה יותר ממצרים, כי מה שהם מתכננים זה את הרייך הרביעי שהוא הרבה יותר זה כבר שואה עולמית, זה כבר לא שואת מצרים, זה שואה עולמית. אז פה, הפעם, בכלל, היה פי עשר יותר, בעוצמות הרבה יותר גדולות. אומרים שהשואה זה יהיה גן ילדים, לעומת מה שמתכננים לנו. אומרת הגמרא, שלא ש... תעקר יציאת מצרים, אלא שתהיה הגאולה העתידה עיקר ויציאת מצרים תפל לה. למה? כי היא תהיה, הגאולה העתידה תהיה עם ניסים שהם פי עשר יותר מגאולת מצרים. וכל מה שהיה שם יהיה שוב, אבל פי עשר. ומי זוכה לזה? מי שבאמת התחבר, מי שבאמת נאמין. בתור המצוות התחבר והתחבר למעמד ההתגלות במעמד הר סיני, הפך להיות אדם, התקדש והתאהר והתחבר ועשה תשובה והתחבר לבורא עולם. תבינו מה שאומרים לכם, אני מקווה שניסיתי להקיף כאן במה שאפשר, אבל אני רק רוצה שאתם תבינו, הסדר העולמי כן מתמקד בעולם הדתי, כן מחפש משהו, כן רוצה להפריד ילדים מההורים שלהם, כן רוצה בסופו של דבר לחפש את הדין של המשיח, כן דואג מפני פוטנציאל למוטט אותו מבחינה רוחנית, ואם הוא רואה פוטנציאל זה בתוך העם היהודי ומחפש את זה דווקא בציבורים שלנו. ובאמת זה לא מכת מחץ, כי הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר, למרות שפרעה מלך מצרים חיפש וחיפש תחת האף שלו בתוך הארמון גדל משה רבן. גדל גודל הברכב של פרעה. אז הפעם הקדוש ברוך הוא תמיד יודע להתחכם עם המתחכם, הוא קונספירטור של כל הקונספירטורים, והוא מעבר רוכב על כל הכוחות האחרים, ואותם רשעים בסופו של דבר יכולים רק לרצות, ברצון שלהם יש להם בחירה חופשית, לרצות למרות בהשם. אבל הם רק מוציאים את התוכנית שלו מהכוח אל הפועל. הם לא יכולים, שורה תחתונה זה רק הקדוש ברוך הוא קובע מה יצא מהכוח אל הפועל ומה יקרה. כי רק הוא מחליט לגבי ההיסטוריה ממש בפועל. אבל הם יכולים לרצות למרוד ולקבל עונש, אבל רק לבצע בסופו של דבר את התכלית האלוקית. אז תודה רבה לכם על ההזנה. הרב. אתה יודע מה הכי יפה? כולם מבקשים משיח, זה מדהים. כולם מחכים לו, כולם מיואשים, וזה אשכרה כמו שכתוב. שכולם צריכים להגיע לדרגה הזאת. בעזרת השם, משבור שלח לנו את הדרך הנכונה, ואנחנו נמשיך לעשות את זה. בעזרת השם, בעזרת השם. ונתחזק כולנו. נתחבר לזהות שלנו שמנסים לעשוק. אותם מאיתנו, בכל דרך להסתיר את אלוקים, בכל דרך להרחיק אותנו מאנשי אמונה, ובכל דרך להרחיק אותנו מהנשמה היהודית, כי בסופו של דבר מה שהם רוצים, הם רוצים להיות האלוהים במקום. ויש להם מלחמה, כי מלחמה להשם בעמלק מדור דור. עמלק נלחם בקדוש ברוך הוא, זאת מלחמה
שלה עם הקדוש ברוך הוא. ואנחנו, כשאנחנו מצטרפים למלחמה הזאת, אנחנו נלחמים את מלחמתו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו שלוחי מצווה. ובעזרת השם, שלוחי מצווה אינם נזוקים. אינם נזוקים. אני תמיד אומר, אנחנו השגרירים של הבורא פה, כדי לאחד אותו פה. ברגע שנאחד את הבורא פה על ידי אמונה התמימה בבו, אנחנו גורמים בעצם לבורא לצאת החוצה ולהתחיל להראות את כוחו. אוקיי. כמו שמשה רבנו ייחד את כל עם ישראל, אחרי שהם התאחדו, התחילו המכות. כפי שאתה זוכר, אמרתי גם בהרצאות הקודמות, שאלה מיוחדת שאנחנו ברית עם הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני. והברית הזאת היא הברית היחידה שנכרתה בין המין האנושי לבין אלוקי היוניברס, אלוקי היקום, אלוקי עולם, אלוהי העולם השם, רואה כתבות הארץ. כן, ולמעשה, כשאנחנו מקיימים את הברית, מצד שלנו, את התורה ואת המצוות, אם לא בריתי יומם הלילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי. יש בראת העולם בשביל הברית הזאת. נכון. הנקודה היא ככה, שאם אנחנו מקיימים את הברית הזאת, גם הוא מחויב לברית הזאת. ומצידו הוא מחויב להיכנס להיסטוריה ולתקן. ואנחנו עם ישראל, תדעו לכם, אנחנו לא אגואיסטים. אנחנו לא לאומנים פשיסטים. אנחנו יהודים שמתפללים עבור כל האנושות, כדי שכל האנושות יגאל, ובעצם אנחנו אור לגויים. ואנחנו ערבים זה לזה. שלנו, אנחנו מובילים את האנושות לגאולת האנושות, ולא להשמדתה כמו שמוביל הקבל. נכון. ומוביל האלומינטי. ולכן למעשה גאולת האנושות כולה תלויה בעם ישראל, ובכם, יהודים יקרים, בכם בתפילות שלכם, בעבודת השם שלכם, בתשובה שלכם, בלימוד התורה שלכם, ואל תזלזלו, תאמרו, וואו, זה לא מעשי, זה לא פרקטי. זה הכי פרקטי שיכול להיות. מסיבה אחת, כי פה, תבינו, איך אומר הקדוש ברוך הוא, הוא אומר במילים פשוטות, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ונתתי עשב ותדחה לדמתך ואכלת ושבעת. כלכלה, אני אתן לך כמה שאתה רוצה, זה תלוי בי, תעשה מה שאני אומר לך, אני אעשה מה שהבטחתי לך. מה הבטחתי לך? כלכלה בשפע, במידה ואתה עושה את רצוני. נתתי עשב ותדחה לדמתך ואכלת ושבעת. ויותר מזה, אם אנחנו שומעים את מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, בחרב לא תעבור בעבדך. הקדוש ברוך הוא לא יעביר אפילו, לא רק שלא תפרוץ מלחמה, כי לב שרים ביד השם, ולב מלאכים ביד השם, הוא משנה את הפסיכולוגיה במזרח התיכון, ואת כל המערכה, כי לב שרים ביד השם, ולב מלאכים ביד השם, אלא שאפילו לא רק שלא ילחמו בנו, אלא אפילו לעבור דרכנו למלחמה, דרך ארץ ישראל להילחם באויב אחר, מחוץ לארץ ישראל, חרב לא תעבור בארצך. למה? כי מי שמחליט ומי ששולט ברוחו של האדם, המושל, בלב שרים ולב מלאכים, זה הקדוש ברוך הוא. כי לב שרים בין השם, ומלאכים בין השם. ואנחנו צריכים לזכור את זה, שזה מאוד פרקטי לבצע את הברית האלוקית שלה אנחנו מתבקשים, כשזה מרכז הכובד, בה תלוי הכל. אם אנחנו נשמור את הברית שלנו איתו, עם הקדוש ברוך הוא, הוא כבר ידאג לשנות לנו את כל המציאות מגזרות שעומדות להתגשם לגזרות מבוטלות. לעולם השם דבר חניתה בשמיים. אנחנו משאירים את הגזרות למעלה בשמיים ולא מורידים אותם לארץ על ידי כוח התפילה שלנו, על ידי כוח הלימוד תורה שלנו. וזה לא צחוק, הנה הגזרה מרחפת כרגע, ואתם רואים את הגזרה מרחפת, היא יכולה להתגשם, והגאולה אמנם היא דבר טוב, אבל הדרך אליה רצופה, טלטלות ומאמורות, ולא היינו רוצים את זה, אף אחד לא רוצה את זה, כולם רוצים גאולה ברחמים, ובעזרת השם, אנחנו רוצים כולם להתחבר, והנה זה היום מסוגל מאוד, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, אני קורא לכולכם להתחבר, נשמת הצדיק של רבי שמעון בר יוחאי, יום הלמד ג' יום ה-33, כנגד ה-33 של הציט רעך, יש 33 בקדושה, שהוא ממית ומפיל את כל הדרגות של הציט רעך. וזה הספר ב-IC5, קודם מגלותה ברחמים. זה הספר. ספר הזוהר,
סודות ורזי התורה, כן? נקצה בעזרת השם. וכדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. תודה רבה לכם. תודה רבה לך הרב, שיהיה לך לילה טוב, תודה רבה לך השיחה המדהימה הזאת. ואנחנו נדבר בהמשך. תודה רבה לך הרב, לילה טוב.